ברוכים הבאים לזמן כנסת, תודה שהצטרפתם אלינו. כל ענייני הכנסת והפוליטיקה שלנו, היום, קורונה, משבר חריף, אין ספק שאנחנו בגל קשה מאוד, בריאותי וגם כלכלי, מיד נתעדכן בכל הפרטים. חבר הכנסת איימן עודה יתארח בכנס בהשתתפות נציגי חמאס ופתח, נעסוק כמובן בהרחבה. גם האמירה השנייה במחלוקת של השר הנגבי, וחברת הכנסת לשעבר שלי יחימוביץ' גם, דברים מאוד מאוד מוזרים ובעייתיים שאמרה ביום שישי. גם גורמים באירופה שפועלים נגד תוכנית הריבונות, נעסוק גם בזה, כל הנושאים הללו ועוד נושאים אצלנו, עד השעה 6. שלום למתן פלג, שלום לנווה דרומי, פעם ראשונה בזמן כנסת, ברוכה הבאה, מה נשמע חברים? בסדר גמור. מתן, תן לנו, בוא, תן לנו איזה משהו מעניין, אפשר לדבר סימה קדמון, מה, סימה קדמון? שבוע שעבר. בכיף, בכיף, בכיף. שמעתי בשבוע שעבר באחת התוכניות, סימה שלא סיימה לשלם לאם תרצו. כי יש לה הרבה כסף אמירה. לשלם, יש לה 120 אלף שקל לשלם. אז מה שקרה זה שב-2017, בעקבות מחאה שאנחנו עשינו ביחד עם פורום בוחרים בחיים של המשפחות השכולות, מחאה מאוד גדולה על תוכנית ב-YES, שדיברה, כאילו היללה במידה מסוימת לתחושתם של המשפחות השכולות, עשתה את המחבלים, את בני העוולה שיושבים בכלא הישראלי, בתור אנשים שצריך להבין אותם ואת התנאים שלהם, והייתה מחאה מאוד אותנטית, מאוד אמיתית. סימה קדמון טעתה פעמיים, בפעם הראשונה, בכלל, ידיעות אחרונות טעו כמה פעמים בסיקור, טענו שהמכתב שהמשפחות השכולות שלחו, שזה בכלל אנחנו עשינו, שהמכתב הוא מפוברק, שהמשפחות השכולות זה בכלל פורום מפוברק, וזה מאוד הכיס אותנו. אז בפעם הראשונה... למה עלתה הטענה הזאת? מה? אין לך מושג למה עלתה הטענה הזאת, היא לא פנתה אליכם להביא. וזה גם היה ממש אישי, כי גם הטענה אצל סימה הייתה שגם הדובר הוא שקרן. הדובר שלנו. עכשיו, לבוא באופן אישי על בן אדם זה כבר אובר. עכשיו, אנחנו התרענו עם מכתב של עורך דין, בפעם הראשונה, אמרנו, רבותיי, אתם טועים. עכשיו, אני מאלה שחושבים שלא על הכל זה פייק ניוז, לפעמים תקשורת יכולה לטעות, בטח שאתה מסקר 24 שעות בקצב של היום. נכון. אבל ברגע שאתה פעמיים טועה, ואנחנו ביקשנו מהם לתקן, אז אין לנו, לא הייתה לנו ברירה, אלא ללכת לבית משפט, לטעון דיבה, ועובדה שאנחנו ניצחנו בנוקאוט. כלומר, השופטת בבית המשפט המחוזי בתל אביב קטלה את העיתון, קטלה את סימה קדמון ואת רז שכניק, וטענה שאנחנו צודקים בכל הטענות שלנו. ובעצם כמה, מה הסכום שנפסק? 120 אלף שקל. צריך להגיד שאם עיתונאי ימין היה יוצא נגד משפחות שכולות ואומר שזה לא אמיתי וכולי, כנראה שהיה פה קצת יותר רעש ממה ששמענו בעניין של... ברור, תראה, זה קורה כל יום זיכרון שיוצאים נגד טקס הזיכרון האלטרנטיבי. אני גם רוצה לומר עוד משהו, בסך הכל אם תרצו היא עמותה, כן? כל שקל שיוצא הוא שקל מאוד מדוד. זה עובר הרבה חשיבה. ללכת לתביעה נגד ידיעות אחרונות, שזה נתפס כמפלצת, זה החלטה עם הרבה אומץ. הרבה אומץ, כן. הרבה אומץ. ואחרי זה, גם עכשיו עם הניצחון, עם הפרסום, המון פעמים, המון אנשים באו אלינו, המון גורמים, ואמרו, וואו, איזה חשוב זה לכל המחנה, לכל הגזרה, כי אולי זה טיפה ייתן להם הזדמנות לחשבון נפש. שייר, אתה מזכיר לי את התביעה של גדי טאובר נגד הצייצן שהשווה אותו לגבלס. נכון, נכון. שהוחליט לא לוותר ובאמת ללכת עם זה עד הסוף, וכדי לשים סוף להשוואות הנוראיות האלה בין אנשי ימין לנאצים. כן, כן, כי מתי שאתה צריך לעמוד על שלך ולא לוותר. נכון, נכון. נווה, מה נשמע? אני בסדר. חייבת להגיד שהטרגדיה באשדוד של מיכאל בן זיקרי, שטבע כשהוא מנסה להציל חיים מצד אחד מרגשת נורא, מצד שני היא טרגדיה. טרגדיה מאוד קשה, כן. והכעיס אותי הציוץ של מוסי רז. לא אתם ראיתם. אם קראתם שהוא כותב שמיכאל בן זיקרי קפץ למים בלי שהוא ידע שהם בדואים. אני לא חושבת שלמישהו משנה, חוץ ממוסי רז, משנה שהם בדואים. ואתם יודעים מה? אני תוהה לעצמי, מה היה קורה אם לא היו בדואים? האם זה גם היה זוכה לסיקור, או רק בגלל שהם בדואים זה כאילו הופך למעניין? רק מוסי רז יכול להעלות את הדברים האלה באמת. מה זה משנה, מה זה משנה, ילדים היו שם, הוא הציל את חייהם, וגיבור אמיתי שאיבדנו. נכון, ומישהו גם העלה רעיון שאני לא יודעת מה דעתי עליו, אבל אולי באמת לתת איזושהי תעודת אומץ לב אזרחי, עם פיצוי לאותם אנשים, גם היה מקרה כזה לפני. באפולה. כן. נכון. וזה באמת משהו שצריך לחשוב עליו. נכון.
הלל ביטון רוזן מצטרף אלינו, שלום. שלום, צהריים טובים. מה העניינים? בסדר גמור, מה שלומך? עדכוני קורונה, מצב לא כל כך טוב. אנחנו רוצים לראות קודם את ראש הממשלה נתניהו. קדימה, בוא נראה את ראש הממשלה נתניהו היום בדברים שהוא אומר. תודה, בוקר טוב. בימים הקרובים אנחנו נציג תוכנית כלכלית מיוחדת לטפל באתגר הכלכלי של הקורונה שמעסיק עצמאים, אזרחים, בעלי עסקים, עובדים. זו משימת על מבחינתי ומבחינת הממשלה. אבל במקביל אנחנו בעיצומה של מתקפת קורונה מחודשת, התפרצות חזקה מאוד שעולה ומתפשטת גם בעולם וגם אצלנו. ארגון הבריאות העולמי ציין את המזרח התיכון כמוקד התפשטות עולמי. זה לא פוסח על ישראל, זה כאן. ולכן אנחנו גם רואים, כפי שהתרעתי, שההתפרצות הזאת תלווה גם בעלייה, בהכפלה של מספר החולים הקשים, דבר שיאתגר את מדינת ישראל ואת מערכת הבריאות שלה. שוחחתי על כך היום עם שר הבריאות בבוקר, שלא לדבר אתמול בלילה עם גורמים שונים, אנחנו נתדרש לצעדים נוספים מעבר למה שהחליט קבינט הקורונה והממשלה בסוף השבוע שעבר. לצורך זה אני מבקש בגמר הדיון של ישיבת הממשלה הזאת להביא הערכה מחודשת על מצבנו, לאן אנחנו הולכים והצעדים הנדרשים. כמו כן ביקשתי, בהתאם לדיונים שקיימנו, להביא הנה את יושב ראש הכנסת יריב לוין ואת ראש ועדת חוק, חוקה ומשפט יעקב אשר כדי להעמיד אותם על החומרה של המצב. אנחנו במצב חירום, אנחנו לא יכולים להתנהג בחקיקה, בכנסת, בצעדים שאנחנו עושים, כאילו אנחנו בימים כתיקונם. לא כך הדבר. ועל כן אנחנו רוצים לקדם גם את האמצעים לקבלת החלטות וגם את קבלת ההחלטות בהיקף אחר, בעוצמה אחרת, כדי לעצור, לבלום את התפשטות הקורונה. אם לא נבלום את התפשטות הקורונה, לא תהיה לנו לא בריאות ולא כלכלה, ויגבו חיים של אזרחים רבים במדינת ישראל. אנחנו חייבים לעשות את מה שנדרש. לכן ביממה הקרובה, לאחר המצגת שתוצג כאן, אנחנו נידרש לישיבת ממשלה נוספת כדי לקבל את ההחלטות הדרושות, הן בצעדים מעשיים והן בחקיקה. עלה לתקון שלך באמת מהיום הזה. כן, אז קודם כל מהדקה האחרונה, ועדת הקורונה אישרה 50 איש במקומות בילוי, פאבים וגם באולמות אירועים, מועדונים, כל הדברים האלה. צריך להגיד, זה אומר שאירועים, זה בכלל כמעט מבטל את עניין האירועים. כן ולא. מצד אחד בטח האירועים שאנחנו מכירים, מצד שני, מי שזוכר, גם בתקופה שהיה מותר עד 20 אנשים, אז בכל מיני עיריות וחצרות בתים, אז אנשים כן קיימו חתונות, מי שחשוב לו לא לדחות מעניין דתי, מכיוון שאסור לדחות חופות, אז עדיין אפשר לבצע את זה. כן, אבל עולמות האירועים, צריך להגיד, מבחינת, אם אנחנו חושבים על העניין הכלכלי. מבחינת העניין הכלכלי, גם תכף כמובן אנחנו ניגע בו, מודובר על באמת אמירה חד משמעית, זה בעצם לא לקיים את אותם אירועים, בטח לא שמכניסים ברמה הכלכלית. 803 חולים היו ב-24 שעות שחלפו ביום שבת, לנוכח אפילו קצת פחות מ-15,000 בדיקות. סך הכל, מעל 11,000 חולים פעילים כרגע נמצאים במדינת ישראל, מתוכם 86 במצב קשה, 29 מתוכם מונשמים. וכמו שראש הממשלה אמר, ככל הנראה את הנזקים של מה שקורה בימים הללו, אנחנו נראה בעוד כשבועיים ושלושה, שזה אומר שגם היום מדינת ישראל תלך לסגר, מה שהיה בתחילת חודש אפריל ולקראת סוף חודש מרץ, ככה בהדרגה, אנחנו את הנזק של מה שקורה היום, לצערי הרב, נראה רק בעוד שבועיים ושלושה. לכן ראש הממשלה מחר מכנס עוד ישיבת ממשלה, ועוד פעם את קבינט הקורונה, בכדי להחליט על צעדים חדשים. כל הדברים האלה מצטרפים לדיווחים של גורמים במשרד הבריאות, בכירים, שאומרים שאנחנו פשוט נופלים מהרגליים. חצי שנה הם מתמודדים עם נגיף הקורונה, הצליחו לעשות את זה בגל הראשון בהצלחה. כרגע, לצערנו, אנחנו לא מזהים את אותה הצלחה. תשמע, בוא נדבר על אותם בכירים. כי היה פה חודש שהיה אוויר והיה אפשר לעשות כל מיני דברים, ויש תחושה שזה לא עבד טוב גם בחודש הזה, שיכלו להיערך לגל הזה וידענו שהוא יבוא. אז מה אותם בכירים אומרים על זה? כלומר, אני כבר שומעת את גנץ אומר, שר הביטחון כן, מדבר על שיתוף הפיקוד העורף וכולי.
אז זה הולך לשם? אז אותם, קודם כל כן, יש איזשהו ראייה כבר בתקופה הקרובה, לפחות חלק מהסמכויות של משרד הבריאות, להעביר לפיקוד העורף, שזו זרוע מתוך מערכת הביטחון, וכמובן שבמצב של כאוס טוטלי והכרזה על מצב חירום, משרד הביטחון, צהל, הם אלה שאמורים וחלילה לתפוס אחריות על טיפול בנגיף הקורונה. מה שאותם בכירים משרד הבריאות אומרים, זה בעצם מה שגם אנחנו הפרשנים, לפחות אני אמרתי, ברגע שראש הממשלה כינס את אותה מסיבת עיתונאים ברביעי למאי, ואמר, אנחנו משחררים, הציג כל מיני תרחישים, ביניהם 100 מאומתים ביום יחזירו אותנו להגבלות, היום אנחנו עומדים על כ-1,000, אז למעשה אמרנו את אותו דבר, אם עכשיו אנחנו נשחרר בצורה מוחלטת ולא הדרגתית, כמו שנכנסנו לאותו סגר, זה בסופו של דבר יביא לגל שני. גם כשהיו נורות אזהרה, וראינו פה בבית ספר הגימנסיה העברית, בשבוע של החמסין, שהיה שם כמעט 200 נדבקים בתוך פחות משבוע, עדיין אנשים עצמו את עיניהם לרווחה. אני רוצה לשאול משהו, כי בסופו של דבר נראה לי שההבדל בין הגל הזה לגל הקודם, הוא שהיום אנחנו יודעים טיפה יותר על הנגיף. ואם פעם, מה זה פעם, בגל הראשון, החשש היה מאומס על מערכת הבריאות, היום רוב החולים שיש מהם, שהם בבית. הם לא מגיעים לבית החולים, לא מאושפזים שם, הם בבית. אז כן אמורה להיות הקלה מסוימת. לא. הסיבה שרובם בבית זה כי מדובר על היקפים מאוד גדולים של חולים צעירים. האוכלוסייה הבוגרת כן שומרת על עצמה, פחות מסרבת להישמע להנחיות מה שאנחנו רואים אצל האוכלוסייה הצעירה. יחד עם זאת, מה שהיום אנחנו יודעים על הנגיף, הוא בעצם עבר סוג של אבולוציה מחודשת, שהפכה אותו למדבק הרבה יותר. מומחים מדברים על פי 9 יותר מדבק ממה שהיה בנגיף הראשון, לכן אנחנו רואים אחוזים מאוד גבוהים של חיובים לנגיף. מה, כל הסיפור הזה של פיתוח נוגדנים באופן עצמאי, אז עכשיו יש מצב שזה יתבטל לסיפור הזה? אותם חוקרים בעצם אומרים שאת אותו פיתוח חיסוני שהם עבדו עליו בגל הראשון, הוא כבר לא רלוונטי להיום, כי נגיף הקורונה בעצם עובר כל מיני אבולוציות, שבעצם הוא משתנה, הוא משתכלל, משתדרג, אם תרצי לקרוא לזה ככה. כרגע אנחנו נמצאים במצב שאם מדינת ישראל לא תיקח אחריות, אנחנו עלולים להיות במקומות כמו שמדינות אחרות באירופה וארצות הברית היו. טוב, בוא נראה דברים שאומר סגן השר יואב קיש, ואחרי זה גם נדבר קצת על איכוני שבק, שלא פחות חשוב. בוא נראה את הדברים של קיש. כי בסוף, החולים הקשים והנפטרים הם נגזרת של החולים הפעילים. זאת אומרת, זה סטטיסטיקה אפילו ברמה הזו. ולכן מה שאנחנו רואים עכשיו, אם אני יכול להגיד במילה אחת, אנחנו בגל שני יותר קשה מהגל הראשון. בעצם יואב קיש, השיא היה 7%, אנחנו על 5%, עוד שנייה אנחנו שם. כן, כן, לגמרי, אבל יותר מזה, גם מבחינת העקומה שהיה לה איזשהו המשך, אנחנו נמצאים על אותה פסגה מעט יותר גבוה ממה שהיינו באזור ה-20 לאפריל. אנחנו נמצאים מעט יותר גבוה משם, כרגע יש יותר חולים פעילים ממה שהיה לנו בתקופה הזאת. אבל תראה, בסוף אפריל אנשים היו יותר ממושמעים, יותר קשובים. נכון. היום אנחנו כמו בסוף אפריל, אבל בלי משמעת בציבור בכלל. נכון, נכון. אז לכן פה להגיד בכלל, אבל מאוד מועטה. אז עכשיו בעצם נשאלת שאלה. האם הסברה שצריך להשאיר את המשק פתוח היא נכונה, ובעצם לחיות בצל הנגיף, או לחזור וכמה שיותר מהר לאיזשהו סגר, למגר את המגפה, ואז בעצם לעשות תוכנית הבראה כלכלית אמיתית. כי כרגע מה שקורה זה דבר אחד ברור ומוחלט. העסקים לא באמת חזרו לשגרה. העסקים עדיין סובלים והכלכלה לא החלימה 21% מובטלים. אז אם אנחנו לוקחים כדוגמה את איטליה וספרד שסגרו לגמרי, היום 0 נדבקים באיטליה ובספרד, אין קורונה במדינה. השאלה איפה איטליה וספרד יהיו עוד חודש-חודשיים. זאת גם שאלה. יחד עם זאת, אנחנו יכולים להסתכל על שוודיה, ששוודיה פשוט אמרה, אתם אזרחים בוגרים, אתם רוצים, תצאו, תדבקו, תמותו, אנחנו ננסה להקל עליכם. 5,000 מתים בשוודיה, והיד עוד נטויה. לא, אבל חשוב להגיד על שוודיה שעיקר הבעיה שלהם הייתה עם האוכלוסייה הקשישה, שאפילו עליה הם לא שמרו. כן. פה לדעתי אנחנו, כאילו, האוכלוסייה הקשישה כן מגנים עליה, ומנסים להגיע לאיזשהו איזון של אוכלוסייה צעירה וכלכלה. טוב, איכוני שבק. נכנס לפעילות איכוני שבק. כן, באופן רשמי מיום חמישי, יחד עם זאת אזרחים קיבלו כבר הודעות על יום רביעי, שבמהלכו לכאורה הם נחשפו לחולה קורונה מאומת. יחד עם זאת, הרבה מאוד אזרחים מתלוננים שהם קיבלו תאריכים ושעות שהם היו לבד ברכב, לבד בבית, אם יש לנו להראות הודעה לדוגמה כזאת, ובעצם זה יוצר איזשהו גל של תלונות כלפי משרד הבריאות, ואותם אנשים שמתקשרים פשוט אומרים, לא עונים לנו, כן גילו אחריות, למרות זאת, כן נכנסו לאיזשהו בידוד. הרבה מאוד אנשים נכנסו לבידוד מאז שחוק איכון השבת. צריך להגיד, נכנס, מקבל אדם הודעה, כן,
לפי ההודעה, אומרים לו, היית בזמן כזה וכזה, ביום כזה וכזה, ליד חולה קורונה מאומת. הוא יודע שבזמן הזה הוא היה במקום אחר, בבית שלו במקום אחר. לפי החוק, הוא מחויב להיכנס לבידוד. אם הוא יוצא החוצה מהבידוד, הוא נכנס. 5,000 שקל. הוא נכנס. וכשהוא רוצה להתקשר לגורמים הרלוונטיים, משרד הבריאות וכולי, אין שם מענה, המענה הזה בקריסה, המוקד הזה, הטלפוני הזה בקריסה. נכון. כלומר, נכנסים אנשים, וזה עוול גדול, זה פרנסה, זה עניין כלכלי, זה עניין נפשי, זה עניין חברתי. יש ביקורת מאוד מאוד גדולה כרגע, גם על משרד הבריאות וגם על שאר הגופים האמונים על טיפול בהתפרצות נגיף הקורונה, על כלל שלוחותיו, שבאמת יש איזושהי קריסה. אני יכול להגיד לך משיחות שלי עם אנשי המשרד שאומרים, אנחנו חצי שנה עובדים לילות כימים 24-7, קשה לנו, הם בני אדם, אבל יחד עם זאת, לא מעט בכירים בפוליטיקה הישראלית אמרו, תכניסו סטודנטים, תכניסו כוח צעיר ורענן, תעשו להם חפיפה יחסית קצרה, ואת המטלות היחסית פשוטות, לשבת עם בן אדם בטלפון או פנים אל פנים ולעשות חקירות אפידמיולוגיות, הם יכולים לעשות ולסייע המון. חברים, התייחסות שלכם לעניין הזה? אני תמיד חושב בעניין הזה כמו לפני מבצעים צבאיים. המון פעמים, למשל, לפני מבצע חומת מגן, מתו כמעט, נהרגו כמעט 2,000 אזרחים. המון פעמים צריך את הלכידות החברתית הזאת כדי לצאת למבצע גדול, ואני מאוד מפחד שהחברה הישראלית תחזור למשמעת ברזל בנוגע לשמירה על עצמה ולריחוק החברתי, כל מה שצריך, רק אחרי שנספוג מכה חזקה מאוד. וזה מה שמפחד, אני מקווה שזה יהיה לפני כן. צריך להגיד, המצב הכלכלי באמת לא טוב, באמת גרוע, ראינו את האמירה של נגבי, תכף נראה את זה שוב, ואין מענה. עכשיו, בגל הראשון עוד אנשים היו רזרבות, אתה יודע מה לגרד, והיו את המענקים, אז המשיכו הלאה. היום אין גם מה לגרד, עסקים שסגורים 3-4 חודשים, אנשים לא עובדים, המשבר הוא הרבה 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 יותר קשה. אבל בגלל זה אני בעד, בגלל זה אני בעד איכוני השבק. כן. אני חושב, חירות הפרט זה ערך עליון, אבל יש פה באמת אנשים שמגיעים למצב שכבר כמה חודשים אין להם עבודה. ואני מוכנה לספוג את הפגיעה בחירות הפרט שלי, כדי שמישהו, העסק שלו, ימשיך לעבוד. יש פה גם אלמנט של שניים. ויש תחושה של ניתוק קשה, באמת, תראי, ניתוק קשה. כשאומרים צריך שניים לטנגו, הבעיה היא ששני הרקדנים לא רוקדים טוב. כלומר, האזרחים פתחו שווארמה. תעמוד בתור עם מסכה, אל תזוז, עם מסכה, אתה חייב. הכל עם מסכות. למה? ככה. זאת אומרת, אנחנו, החברה, חייבים לגלות אובר אחריות כדי לאפשר לעסקים להמשיך לעבוד, אם לא הם יסגרו. מצד שני, כל מה שקורה עם הממשלה, זאת בעיה חמורה. אם יש כזאת כמות של מובטלים, הם יכולים לגייס אותם, להיות על פנים, כמו שאלה אמר, יש מה לעשות. וחבל לשני הרקדנים, לא רוקדים טוב. הממשלה הזאת מתפקדת? עם הראש ממשלה החליפי, חלופי, מתחלף? תלת משאלים. אני חושב שיחסית כן, אגב. רק רוצה לתת שתי הערות. אחד, הממשלה פחות מתפקדת מאיך שהיא תפקדה. כאשר לא הייתה ממשלה שקמה לכאורה בשביל הקורונה. אבל החברה מאוד עזרה לה. גם ראש הממשלה, אגב, אמר את זה במוצאי שבת האחרון, שלמעשה, כאשר לא היה את הוועדות שרים ולא היה צריך כל דבר להעביר בתהליך חקיקה, ניתן היה להתמודד עם משבר בצורה יותר טובה. ושניים, זה מה שאתה אומר לגבי מסכות. מסכות הן לא עד הסוף ממגנות לא את הנדבק ולא את המדבק. אם היינו יכולים ללכת עם כפפות וחליפת מיגון מלאה, אז באמת היה אפשר לפתוח. בגלל שזה לא אפשרי, ואפילו מסכות, אנשים לא מקפידים על כך, כן. אז אני גורס בסברה שצריך בסופו של יום, כן, להחזיר הגבלות של סגר, כן. כדי שנוכל לחזור לשגרה מלאה, כלכלית אבל, בריאה. אבל אתה רואה ברשת החברתית, אנשים מעלים מסיבות מועדונים, ואנשים לא שומרים. הענף של האירועים וההפקות... מה אתה עשה איתם? על סף קריסה. בקריסה, תשמע, זה משבר כלכלי שאנחנו יכולת שלא נדע להתמודד איתו, וצריך עכשיו לטפל בזה. אפרופו, כל הביקורת שאני משמיעה פה נגד שר האוצר, ואני לא מורידה מראש הממשלה נתניהו אחריות, צריך להיכנס לעניין הכלכלי, ראש הממשלה הבטיח תוכנית בימים הקרובים, נצפה לראות אותה, אבל אי אפשר להפקיר את האנשים האלה. זה לא נוגע אחד השם. אתה נגעת פה בנקודה חשובה, כי ראש הממשלה נתניהו דיבר על חוק הקורונה. הוא אמר שבממשלת המעבר כל פעם אמרו לו זה הוראות שעה וצריך את זה בחקיקה, ועכשיו אומרים, חקיקה מתעכבת כי יש כל מיני מקלות בגלגלים, גם בגלל הוועדות, גם בגלל כחול לבן וכו'. וכשהוא אמר חוק קורונה, אני שמעתי שהוא הסביר את זה סוג של חוק עוקף יועמ"שים, זה מה ששמעתי.
כלומר, היועמ"שים היום שמים, מקשים על ראש הממשלה ועל הממשלה הזו להעביר חוקים. לא רק היום. כן, אבל בעניין הזה זה הרבה יותר חמור, כי צריך כאן ועכשיו. חד וחלק. בעבר גם פרסמנו שהוא מנע תקיפות ביעדים כאלה ואחרים. העניין הזה הוא עניין מורכב וידוע. אני פשוט טוען דבר כזה, וגם הרבה מצטרפים אליו. זה שצריך לסייע לעסקים ובאמת לתפור חליפות, סיוע כלכליות רחבות, זה לא מונע את זה שצריך לסגור כרגע ולהגן על תושבים. זה לא משהו שהוא דבר והיפוכו. יש במדינת ישראל הרבה רזרבות כלכליות, בין אם זה בזהב ובין אם זה כל מיני דברים שיכולה להפשיר, בדיוק לזמני חירום שהיא צריכה להתייחס אליהם כמו שמתייחסים במלחמות. אם עכשיו מדינת ישראל תיקלה למלחמה מול איראן של שנה, המשק ידע לתפקד. כרגע אנחנו נלחמים מול אויב שהוא לא רואים אותו בעין, נכון. זה נגיף. וככה צריך להתייחס. שר הבריאות הנוכחי עושה עבודה פחות טובה מקודמו בתפקיד, אני מקווה שהוא ישתפר. אני אגב חולקת עליך בהשוואה. חבר'ה, כמה צחקו על ליצמן, צחקו על ליצמן. אמרו שליצמן הוא מוזר ויש לו כובע מוזר והמצחה שלו מוזר. ליצמן ובר סימנטוב תפקידו בדור טוב. ליצמן כעס על בר סימנטוב כי הוא חשב שהוא קיצוני מדי, אבל היום אנחנו יודעים שבר סימנטוב כנראה צדק. שיכולות ש... אני יודעת, המצב הכלכלי, אני לא יודע, צריך... אמר נתניהו אקורדיון, צריך לטפל בזה צורת אקורדיון. כרגע, גם הבריאותי לא טוב, גם הכלכלי לא טוב, זה נראה לי קצת טיפות שליטה. צריך לומר שישראל נכנסה למצב, אתה במצב כלכלי, לא משהו. שר האוצר הקודם, כחלון, היה שר אוצר לא טוב. נכון. ונכנס אבל מדינת ישראל לא הייתה במצב כלכלי טוב. נכון. זאת אומרת, אנחנו... לגל השני אנחנו נכנסים... לגל השני נכנסים אחרי מכה. נכון. ואגב, אני חושבת שלבוא ולהשוות בין המצב הזה לבין איראן, מלחמה עם איראן, זה עדיין מוגזם. אני לא חושבת שצריך למהר ולהגיע לרזר. מה רגע? לא, לא יש. חברים, בואו נראה את הנגבי ונמשיך לדבר. השר הנגבי ביום שישי בערב, כן, האמירה שלו. א', השטויות האלה שאין אנשים מה לאכול, זה חרטים. יש מיליון... אבל איך אתה יכול להגיד שזה חרטה? זה חרטה. אז אתה מנותק, אדוני, אני לא מאמינה. יש מאות... מה פופוליזם פה, זה עובדה? כי הביטוי הזה אין מה לאכול, הוא ביטוי מוגזם. ממש לא, ממש לא. אז בוודאי שזה לא ביבי מוציא מהכיס. ברור, שיוציא מהכיס. של הציבור. טוב. בחירת מילים לא נכונה, המהות יש בה משהו. תסביר. מה זאת אומרת? אני חושבת שאנחנו בשנים האחרונות בישראל התמכרנו לדוחות עוני של כל מיני ארגונים, שיש להם איזשהו אינטרס לייצר פה איזושהי תפיסה של עוני מוגזם, שאנחנו חיים מהיד לפה רוב הציבור בישראל. אני חולקת על זה. אני חושבת שכן יש בעיה. לא כולם, ברור שבכל חברה יש יותר עשירים, יותר עניים, אבל אנחנו מציירים בשנים האחרונות איזושהי סיטואציה לפיה יש פה איזה עוני מוחלט, או עוני קשה מאוד. עכשיו, אני לא יודעת... אולי ההגדרה של עוני השתנתה. היום אנשים לא יכולים לשלם שכר דירה ולא יכולים לשלם חשמל, אז יש להם כיכר לחם בבית וגם גבינה, אבל לצורך העניין, העוני נראה היום אחרת. העוני נראה היום אחרת. אני חושבת שהשר הנגבי בחר פשוט מילים לא נכונות בשביל לתאר סיטואציה מאוד מאוד קשה. אבל למה סיטואציה קשה, אבל להגיד... לא יודעת בדיוק מה היה לפני, מה הם אמרו לו לפני זה, אבל לצייר, והם לא היחידים שעושים את זה, תמונה לפי הישראל על פי תאום, בעיניי זה שגוי. לא, ישראל לא על פי תאום. טוב, ברור שיש פה גם קמפיין שלם, בין אם זה של יאיר לפיד, ובין אם זה כל כך הרבה גורמים שרוצים הרי לנגח את הממשלה, ורוצים לנגח אותו, וזה טוב לנסות להראות את ליכוד כאילו עם הפאי, אבל כן, אני מסכים עם נווה, כאילו, הבחירת המילים היא בעייתית מאוד. חבר'ה, זה פשלה רצינית לליכוד, זה אמירה קשה, זה אמירה לא... זה אמירה גרועה, זה אמירה מנותקת, צריך להגיד. גול עצמי לליכוד, בושה וחרפה שעצר הנגבי אמר את הדברים האלה. אני אומרת את זה חד משמעי. לא, בחירת המילים היא לא נכונה. כי אני רואה חברים שלי שאין להם, שבעלי עסקים בינוניים וקטנים, שלא מצליחים, באמת, לא רואים את האופק שלא עוד חודש, עוד שבועיים, ואז לראות את הנגבי אומר את הדברים האלה. אני מסכימה איתך מאוד, אני חושבת, אבל אגב, שבמובן הזה, אני חוזרת ואומרת, דווקא פה עם הנגבי, ואני חולקת עליו באמירות אחרות, יש לי הרבה כעס עליו, על ההתנתקות ועל הוויכוח שלו עם הביצי הגל, ולא חסרה ביקורת על השר הנגבי, בעיניי הוא פוליטיקאי שלא משרת הימין טוב. אבל דווקא פה, בעיניי בחירת מילים אומללה, לתיאור של מציאות שהיא יותר מורכבת. כן. טוב, חברים, משהו לסיכום שלך? אני אשמח רק לדבר הזה להתייחס. בחירת מילים באמת אומללה, על זה אין חולק. אבל אני רוצה להגיד משהו מהמקום של מחנה הימין. ההלקאה העצמית שלנו יש כלפי נבחרי הציבור של מחנה הימין,
בניגוד למאיר כהן, תחקיר חסר תקדים שהיה עליו לפני קצת יותר משבוע, בניגוד לאיימן עודה ועוד חבר מהרשימה המשותפת שהלכו ותמכו בטרור, ומה שאני שומע רק שלושה ימים, זה צחי הנגבי, שמגנים אותו מראש הממשלה ועד אחרון מחברי הכנסת מהליכוד. אני אגיד לך משהו, כי אנחנו פה עוסקים הכל, ותכף נעסוק גם באיימן עודה, ועסקנו גם במאיר כהן, אנחנו עוסקים פה בהכל. אמירה כזאת של שר בממשלה, זה, לא כמו שאני, כמו שאני אומרת על שר האוצר, זה נזק, היום הקושי הגדול של הליכוד, להערכתי, אם אני מסתכלת על זה בערכה פוליטית, זה לא כחול לבן, זה לא אשכנזי שיש לי הרבה ביקורת עליו, ונדבר על זה אחר כך עם אתה, נגיד כמה מילים, זה, כל אלה ולא לפיד, זה משבר הקורונה, ובעלי העסקים העצמאיים, אני חושבת שקודם כל תטפלו, לא יודעים לקרוא לו להתפטר, בסדר, אי אפשר גם משטר את המחשבות הזאת, זה לא דבר רציונלי. אבל היום, ראש הממשלה נתניהו, ואני שמחה שהוא יצא לציבור במוצאי שבת, גם גינה, אבל אני שמחה שהוא יצא לציבור גם, לא במוצאי שבת, ביום חמישי, לא מסיבת עיתונאים, נכון? כן, חמישי. ויצא לציבור, והוא צריך לשים את הידיים על ההגה בעניין הכלכלי, כי שר האוצר מנועל על ידי פקידים, ואני אומרת את זה בתוכנית הזו כמעט כל יום. אין חולק. טוב, חברים, נדבר גם על, טוב, נדבר אחר כך על קבינט האזרחי של בנט. בנט הקים קבינט קורונה אזרחי, עם ידלין וגיאורה איילנד. נדבר על זה. אוהב גם לדעתי. נכון, יש גם אנשי ימין, אבל השיתוף הזה של איילנד וידלין, והבחירת שמות הזאת במאמרי סוף השבוע, דווקא נקבו את השמות הללו, מוזר בעיניי. פרסומות, חברים. חזרנו, חברים, ואנחנו עם הנושא הבא. חבר הכנסת איימן עודה השתתף השבוע, בשבוע שעבר, בכנס וירטואלי של פתח וחמאס ברמאללה. בו נכחו בכיר פתח ג'יבריל רג'וב, וסגן ראש הלשכה המדינית של חמאס, סלאח אל-ערורי, שעלה בווידאו קונפרנס. מאז יש קריאות להדחתו בכנסת של חבר הכנסת עודה. מצטרף אלינו דוקטור מרדכי קידר, פרשן לענייני ערבים. שלום, דוקטור קידר. שלום והברכה. תן לנו ככה את השיתוף פעולה המוזר הזה בין חמאס לפתח, ואיך הוא נתפס בעולם הערבי, לפני שאנחנו צוללים לעניין איימן עודה וההשתתפות שלו בכנס. תראי, כולם כלפי חוץ, באמצעי התקשורת הערבים, מברכים על ההתקרבות, אולי, הם קוראים לזה רע בסדר, זאת אומרת, איחוי הקרע בין אש"ף לחמאס, אבל כולם יודעים שזה קשקוש. מכיוון שהחומרים שמהם עשוי הסכסוך הזה, הם כל כך עמוקים, זה הבדלים תרבותיים, זה הבדלים דתיים, זה הבדלים על כל הזירה. ועד היום ישראל לא הצליחה, כן, האיום הישראלי לא הצליח לחבר ביניהם, גם עכשיו זה לא יצליח. מה כן הם רואים? כן. הם רואים את התגברות חמאס, כי מה לעשות, האש"ף נותר בלי כלום. ישראל ברצותה מספחת, ברצותה לא מספחת. האמריקאים מחליטים והאירופאים, מה התפקיד של הרשות? כלום, אין לה שום תפקיד פה. ובעצם היא לא נותרה כמעט עם שום נכסים, הרבה אנשים גם בשטח רוצים להצטרף לישראל בכלל, ועל זה דיברנו פעם קודמת. כך שבסך הכל, היום, מי שבעצם יוצא המנצח פה, זה החמאס, שניצחו עם כל הסירוב שלהם להידבר עם ישראל ולעשות כל מה שהרשות עשתה כל השנים. עכשיו, מה ישראל עכשיו עושה? אולי נראה לספר. ובעצם מה שעשה איימן עודה זה להתחבר עם חמאס. כן, אז בוא באמת נדבר על זה, איך זה נתפס, הסיפור הזה ש... מתוך כנסת ישראל יוצר קשר עם חמאס, צריך להגיד, נתתי להם שמות מאוד יפים, שמות תואר, אבל מדובר בטרוריסטים. כן, סלאח אל-ערורי, טרוריסטים. תראי, הוא לא שונה מעזמי בשארה, שהלך והתחבק עם אסד, טרוריסט לא פחות, ושהיה לו קשר כזה או אחר עם חיזבאללה במהלך מלחמת 2006. הם יושבים בכנסת לא בזכות העיניים היפות שלהם, אלא רק בזכות בגץ. שהחליט בניגוד לחוק יסוד הכנסת לאפשר להם לרוץ. אז מה אנחנו מצפים? חמאס הכשיר את השרץ הזה, אז מה? אז מה אנחנו מצפים? שהם יהיו ציונים וישירו כל בלב הפנים הנפש יהיו יומי? כן. ומה אומרים על זה בעולם הערבי? איך תופסים את זה? הם קצת חושדים בזה, בדרך כלל. שוב, יש הרבה מאוד קולות על הרבה מאוד דברים. אבל לדעתי די חושדים. מה פתאום
אדם שהוא בכלל לא מוסלמי. את יודעת, איימן עודה הוא ממשפחה בהית, ולכן הוא גם צריך להיות יותר לאומי מאחרים, כדי להיות יותר אדוק מהפיפיור. זה אגב, לדעתי, אחד המוטיבציות שלו, להוכיח שהוא אנטי-ישראלי, למרות שהוא לא מוסלמי, לפחות כמו המוסלמים. אז זה מאמר מוסגר. בכל מקרה, הרבה מאוד בעולם הערבי לא מאמינים. למה? הערבים בישראל, אזרחי מדינת ישראל הערבים, נקראים בז'רגון הערבי, ערב זיבדה. זאת אומרת, ערביי השמנת. אליטה. סליחה? אליטה. אליטה. חתולים כן, ובוכים שלקחו להם את פלסטין. נהנים מחיים במדינה דמוקרטית. ואת יודעת מה? בואי נספר לך משהו. כן. נספר לך סוד. ואל תגידי למאזינים. כן. כל הערבים בעולם חיים או בדיקטטורות המולדת, או בדמוקרטיות הגלות. אירופה, אמריקה. הערבים במדינת ישראל, 1.5 מיליון בני אדם, הם הערבים היחידים בעולם שחיים בתוך דמוקרטיית המולדת שלהם. אם הם אכן, אם זה מולדת שלהם, זה שאלה אחרת. אבל הם רואים בזה מולדת. הם היחידים בעולם, ולכן הם זכו ביושר בתואר הזה של הערב זיבדה, חיים במדינה נורמלית, חיים במדינה שמתייחס להם בשוויון, על כל פנים על המישור האישי, משכורות שלהם לא נורמליות, ותראי, יש גם, בעולם הערבי יודעים את האפליות שיש לטובת הערבים במדינת ישראל. תראי, הם באמת יודעים? היהודי, הם יודעים את האמת? היהודי, מה את אומרת? הם באמת יודעים את האמת, או שהם נסחפים אחרי השקרים פה של... הרבה מאוד, הרבה מאוד יודעים את האמת, הרבה מאוד, הרוב הגדול, כי מה, תומעת על מעשי טבח ורצח כמו שקורה בסוריה או בתימן, מה, אז אני, שוב, אני לא אומר שאין אלימות במגזר הערבי ולא היה אירועי ספטמבר 2000 עם 13 הרוגים, אני לא אומר את זה, אבל בהשוואה לאחים שלהם בעולם הערבי, מצבם כמו של חתולים ליד השמנת, אוקיי? ותראי, להזכיר לכולם, במגזר היהודי באופן כללי, 90% גרים בדירות ו10% גרים בבתים צמודי קרקע. במגזר הערבי זה הפוך. 90% חיים בבתים צמודי קרקע ו10% בדירות. אז אוקיי, אז ויש כאלה שבוכים על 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 אפליות. אוקיי, אז בסדר, אני לא אומר ששם מלקקים דבש על ימין ועל שמאל. אבל אתה יודע, צריך לפעמים לראות את הפרופורציות. חוץ מזה שיש עוד הבדל, יש עוד הבדל מעניין. אם אני כיהודי אחשוב לשאת איתה אישה שנייה, לפני שהתגרשתי מהראשונה, ישימו אותי בכלא, רק בגלל המחשבה, תשאלי מה קרה למתי כספי. כן, כן. הלך לכלא בגלל הדבר כזה. במגזר הערבי, אתה יכול לחיות עם 2, 3 ו-4, ביטוח לאומי משלם, כל חודש לכולם. בקיצור, מאוד טוב להם פה, והם מנסים לצייר את זה אחרת, אבל בעולם הערבי זה מובן מאוד. לכן, בעולם הערבי גם רואים בהם ציונים, מכנים אותם בכינוי גנאי ציונים, והיו מקרים שגם סרבו לקבל אותם, למשל, היה איזשהו בחור מנצרת שרצה להתקבל לתחרות סופרסטאר אל ערב, לפני כמה שנים, בחור מוסלמי, לא נתנו לו להיכנס, לא נתנו לו להצטרף לזה, אומרים לו, אתה ציוני, אתה ישראלי, כן. איך אתה יכול להשתתף בתחרות כן. סופרסטאר אל ערב, אוקיי? או כל מיני דברים כאלה שמדי פעם הם זוכים, כן. לא תמיד, אני חייב להגיד, יש מקומות שרואים בהם מסכנים שחיים תחת כיבוש ישראלי ודיכוי ישראלי כבר 72 שנה, למרות שלמרות הדיכוי הזה, מספרם פה גדל פי 4, 5, 6, אני יודע כמה, אולי אפילו יותר, כן. לאורך כל השנים, למרות הדיכוי, אוקיי? אז הנה לך. דוקטור מרדכי קידר, הדברים ברורים, תודה רבה. בבקשה, יום טוב. מצטרף אלינו באולפן ברוך ידיד, ראש הדסק לענייני הערבים שלנו בערוץ 20, מה העניינים? הלאה, מצוין. אז בואו נגיד כמה מילים על זה באמת, על החיבור הזה בין פתח לחמאס, המאוד מרימים גבה על העניין הזה, נכון? ביחד עם אודה. בואו נדבר בין הצגה למציאות. כן. בין ההצגה, בין החג הלאומי שקרא לו ג'יבריל רג'ו ביום רביעי, ביום חמישי, לבין המציאות. הרי מה קרה ביום חמישי? גם סלאח ארורי וגם ג'יבריל רג'וב אמרו, בואו נניח למחלוקות העבר, בואו נתחיל בדף חדש. כן. אנחנו באותה סירה, יש לנו אותו אויב, ג'יבריל אמר, האויב היחיד שלנו זה לא אנחנו, אלא ישראל.
וסוכם, ג'יבריל ניסה להכניס מילים לסאלח ארורי. אני ככה רואה את הדברים, וג'יבריל ניסה לכבול את ידיו של ארורי למאבק עממי, שזה בגדול מאבק לגיטימי, כלומר לא מאבק מזוין. ארורי לפחות פעמיים, אני זוכר היטב את השיחה, את המפגש הזה, ארורי התחמק. הוא לא אמר, אנחנו מקבילים את עצמנו רק למאבק העממי, מילים שהיה רוצה איימן עודה לשמוע, ופתח גם ג'יבריל. אבל מאז, השני דברים לא דיברו באירוע הזה. השני דברים, לא דיברו על מדינת חמאס בעזה, שהרשות דורשת כבר הרבה מאוד שנים לראות שהיא מתבטלת. אני מעריך שחמאס לא קרובה לוותר על הנכס הזה. זאת מדינת האחים המוסלמים היחידה שעדיין מתהווה. לא נראה לי שהחמאס תוותר על זה לאבו מאזן. דבר תראה, אבל הדמיון הישראלי של השמאל הישראלי מדבר על חיבור בין עזה לבין יהודה ושומרון. החיבור, אם יהיה, הוא יהיה אד-הוק אל מול הכוונות של הסיפוח בלשונם, ריבונות בלשוננו. על פיל נוסף לא דיברו בחדר, שזה אשף. הרי חמאס אומרת, או שאני חלק מאשף, ואת חלקי אני ורוכחתי בבחירות ב-2006, או שאנחנו מציגים בדיל ללמונזמה, אלטרנטיבה לאשף. גם על זה לא דיברו באירוע הגדול. אם היו מדברים עליו, הוא היה מתפוצץ בקולות רמים. וסימנים אפשר לראות מאז. ביום חמישי שוחרר אסיר מאוד בכיר מהחמאס לביתו בג'נין. מנגנוני הביטחון הפלסטינים עצרו אותו, פרקו את המסיבה. אסמאעיל הנייה התקשר אליו, גינה את המעצר, ואמר שמערכת הביטחון של החמאס וכל הקשרים שלנו עם הרשות, נדון איך זה קרה. צפוי שלא יקרה. יומיים קודם לאירוע, העיתון אל-ריסאלה של החמאס, מכנה את ג'יבריל רג'וב סוכן הציונים, הוא שהסגיר את חוליית צוריף, שהייתה בדרכה למאסר מכלא אחר באזור שכם, הוא זה שהסגיר את אנשי החמאס כאשר צהל נכנס במהלך חומת מגן לרמאללה. כלומר, הדם הרע הזה עדיין קיים באוויר, לא במהרה הם יכלו למהול את הדם הזה ביין הזה של האיחוד מחדש, ובטח ובטח כל עוד חמאס לא מוותרת על הדוויילה, על המדינות שהיא מקימה ברצועת כן. עזה, זה לא יקרה. כדאי אבל לשים לב גם למה ג'יבריל רג'וב הוא שהוביל את האירוע הזה. ג'יבריל רג'וב בעיני אבו מאזן הוא הבולדוזר הגדול ביותר ברשות הפלסטינית, הוא גם בא לסמכות בפתח, בשונה מאחרים, ולא ניכנס. ויש עוד כמה שאלות שכרגע שואלים. בוא נדבר אבל גם על סלח אל-ארורי, שנבין מי האיש הזה, הוא בכיר מאוד בחמאס, הוא עלה שם בשיחת וידאו כן. מביירות. כן. אני חושב שהפעם האחרונה שהציבור בישראל שמע עליו יותר, היה ב-2014, כאשר הנערים נחטפו כן. ונרצחו. מיוחס לו הובלת החוליה הזו. לא רק שהוא הוביל את החוליה, כן. סלח אל-ארורי אז, על פי גורמי מודיעין שונים, סלח ארורי אז ארגן 38 פיגועים בו זמנית, וואו. שאמורים היו להפוך את הרשות הפלסטינית על פיה, ולאפשר לחמאס לזעזע כל כך את הכיסא של אבו מאזן, ולדרוס בתוך הגדה. 38 פיגועים בו זמנית, הוא זה שהוביל את אירועי הנערים. ארורי, מ-2007 הוא חבר הלשכה המדינית של החמאס, הוא עלה כאשר הזרוע הצבאית עולה, כאשר משעל הולך והנייה מגיע, אבל חשוב מהנייה, סינואר מגיע למנהיגות, הוא ישב 15 שנים בכלא, כאשר ישראל גירשה אותו, הירדנים סירבו לקבל אותו, הוא עבר לסוריה, במלחמת האזרחים הוא עבר לטורקיה, והיום הוא בעיקר נמצא בביירות. סלח ארורי הוא ראש מטה החמאס, ראש מטה הגדה. הוא נמצא שם סביב הרבה מאוד אנשים, חלק הגדול מהם הגיע מעסקת שליט, ג'יהד ירמור, שיושב עם סלח ארורי, היה משוחרר שליט. מוסא דודין, מחזיק תיק האסירים, כל אלו נמצאים מתחת לסלח ארורי. מילה אחרונה, כן. סלח ארורי נמצא היום בראש פרויקט ענק של החמאס, שנקרא מנהלת הבנייה, דיירת אל-אימר, זו מנהלה שלמעשה נועדה להקים את הצבא החמאסי, עם פרויקטים בתחום הימי, בתחום הטילאי, רכש, יש להם מחלקה מדהים. שאמורה לייצר בנק מטרות, לכשנלך לסבב הבא. אומר דוקטור קידר, אני גם מפנה את זה לפאנליסטים, אומר דוקטור קידר, זה לא פחות ממה שעשה החבר שלנו שברח ללבנון, נו? עזמי בשארה. עזמי בשארה. שברח לקטר. לא פחות מזה, כלומר, ביחס של הדברים, ותכף גם התייחסות שלך על איימן עודה. חבר'ה, איימן עודה, אתם יודעים, אל-ארורי מגיע לעמדה שהוא מגיע בחמאס, לא כי הוא קיבל ציון גבוה פסיכומטרי, כי הוא טרוריסט, כי הוא הוביל פיגועים, כי הוא רצה לרצוח יהודים. ברור. הולך, איימן עודה, כאילו,
כן, ווידא איתו. אגב, הכל טוב. בעניין הזה, כשהווידאו התפרסם ותורגם, ואנחנו שמענו את זה גם בתקשורת, אני, הדבר הראשון שחשבתי עליו זה שופטי בגץ. בסוף, זאת מפלגה, כן? כל הרשימה המשותפת עם כל מי ששם, על פי החוק היבש, הם לא צריכים להיות בכנסת, ומי שיכשיר את השרץ זה שופטי בגץ. ולכן אנחנו סובלים מהדבר הזה. וגם פה יש חוקים במדינת ישראל נגד תופעה כזאת, בין אם זה מגע עם סוכן זר, ובין אם זה חוקים למניעת טרור, שאני חושב שהוא עבר באופן מוחלט. עכשיו, מישהו צריך לעצור את הדבר הזה. עכשיו, התרמית היא תרמית עצמית של כולם. כלומר, גם החמאס הרי, מה שברוך הדין דיבר על המחבל הזה שחזר לאז אחרי שהוא היה, חזר לג'נין אחרי שהוא היה בכלא הישראלי, אמג'ד קאבה. ברגע שהוא חזר, הם עשו ממש מסיבה, והתראינו וברכו את הפתח הזה שהוא נותן להם, ותוך כדי רעיון, תוך כדי וידאוים, נכנסו הכוחות של הפתח וסגרו להם את המסיבה. כלומר, כולם פה משקרים אחד לשני, ובאים פה השמאל הישראלי והשופטים שלנו, וכולם מנסים כזה להכשיר את השרץ ולרמות את עצמם, ותמיד הדברים האלה מתפוצצים בפנים, מפלצת, לא תשנה לעולם את היד שלה. איימן עודה הוא האיש המתון של הרשימה המשותפת, כן? ככה הוא נתפס, ככה השמאל הישראלי מצייר אותו. אני מזכירה שהוא עמד על הבמה בהפגנה בתקופת הבחירות, ביחד עם אופר שלח, ביחד עם גנץ, ולדעתי הנדל לא רצה לקחת חלק בהפגנה הזו, בגלל ש... הוא פשוט מסתיר את זה טוב יותר מאחרים. זה היה שותף, איתו רצו להקים ממשלה פה, חבר'ה, זה לא צחוק. איתו רצו להקים ממשלה בישראל, השמאל הישראלי, 62 מנדטים, לא הפסיקו לחפור על זה, נקים איתו ממשלה. אני דווקא שמחתי שהוא הלך, כי אני חושבת שאנחנו טוענים, הימין טוען כבר הרבה זמן שאיימן עודה הוא... מה שאנחנו לומדים עליו היום. אני שמחה שהוא הלך. ברור. שיבינו עם מי יש להם עסק. להגיד שזה ישנה את דעתם? לא. האם הוא יקבל איזושהי נזיפה? אני בספק. האם יהיה עליו דיון בעלת אתיקה? כנראה שלא. איזה שיניים יש לבעלת אתיקה? איזה שיניים יש לבעלת אתיקה? זה איש שלא צריך לשבת בכנסת ישראל. פשוט לא צריך לשבת בכנסת ישראל. אבל אפילו לשם מראית עין לא יעשו שום דבר. הוא עדיין יעלה תמונות שלו, מספר סיפור לילדים שלו, והשמאל יתמוגג מזה, הוא ידבר עברית רהוטה, והשמאל יתמוגג מזה. אבל אנחנו יושבים פה ומבינים שמאחורי העברית הרהוטה עומד אדם שיש לו מטרות שותפות. האדמה לא רעדה בישראל, כלומר, היו כמה הערות על הסיפור הזה, והאדמה לא רעדה, וזה מוציא אותי מדעתי, אני לא מבינה איך זה עובר. אין הבדל מהותי בינו לבין היבה יזבק, אין הבדל מהותי בין פעיל חמאס ואז נפשר, שוב, אז נפשר אז בואו נגיד כמה יערות בואו נגיד כמה יערות תשאית כל ארורי גמל לאיימן עודה ארורי בעצמו אמר יחד נכשיל את חוק הלאום של הממשלה הפשיסטית הגזענית הנאצית שבראשה עומד מוסוליני כך אמר ארורי פעמיים שלוש שתיים איימן עודה חייב איימן עודה חייב לרמאללה איימן עודי חייב לרמאללה, במהלך שלוש מערכות הבחירות האחרונות שחווינו, פרסמנו לא פעם על המגעים או על הסיוע שהגישה רמאללה באיחוד המשותפת למה שהיא, דרך אותה ועדה לדו-שיח עם החברה בישראל, מעיד על זה לא אני, אלא ראש עיריית נצרת, שאומר אבו מאזן הורה לי להשכין שלום בין איימן עודי ובין אחמד טיבי. מי יתנגד לאיימן עודה? מי יתנגד למשותפת? הפלג הצפוני בתנועה האסלאמית בישראל, האחים המוסלמים. איימן עודה עכשיו מעביר לדעתי מסר לא לארורי, אלא לאחים המוסלמים בישראל. כמאל חטיב, הסגן של, של ראאד סלאח, כמאל חטיב מגנה את איימן עודה פעם ביומיים. עכשיו כמאל אל-חטיב יצטרך כנראה להודות לאיימן עודה. שימו לב איך הפוליטיקה מאחורי הקלעים, בתוך כן. הכוח הפלסטיני הערבי, בסוף מתפרצת לאירוע. איימן עודה ידע שארורי ידבר, זה פורסם יומיים קודם. אנחנו כאן אמרנו יום לפני האירוע, מחר יהיה אירוע גדול בין ג'בריל לבין סלאח ארורי. אז שימו לב לה... אבל בעיניי הסיפור לא עודה, איימן עודה. איימן עודה גם מצטלם עם חלדה ג'רר, שנתנה את ההנחיה לרצח רינה שנרב, אוקיי? לפני שנה, איימן עודי הצטלם איתה כאשר היא יוצאת מהכלא. זאת אומרת, הם בסוף רואים את הדבר הזה כמערכת אחת. ומילה אחרונה, לפני שלושה שבועות אמר ג'בריל רג'וב, יש חלוקת עבודה. ערביי 48 יהיו מופקדים על הפעילות הדיפלומטית לשוויון, לזכויות אדם, ירושלים לאל-אקסה, חמאס להתנגדות, ואנחנו בגדה למאבק עממי. זאת מערכת עם היגיון אחד משותף. ברוך, אבל הכל טוב ויפה, בעיניי זה לא רלוונטי. כל עוד הדברים האלה לא מעניינים כמעט אף דמות בחירה בישראל.
אפשר לדבר עד מחר על האנשים האלה, וכמה הם תמכו בטרור, והיו חלק ממנו. כל עוד, יום חמישי האחרון, איימן עודה, מתראיין את אילנה דיין, בכזאת נינוחות, בכזאת נוחות, בלי שום שאלה קשה. שנבחרי הציבור לא דופקים על השולחן? מה נגיד ומה נקלוק? כאילו, מה יש לנו לעשות? פשוט לקבל את זה, ולהבין שאנחנו צריכים להילחם בדרכים שלנו. טוב, חברים, ולהביא לציבור את המידע, זה מה שאנחנו יכולים לעשות כרגע. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה. הרבעה ביולי, יום העצמאות האמריקאי בצל משבר הקורונה והמאומות בארצות הברית, מצטרף אלינו דן דייקר, שלום. שלום לכם. חוקר למדיניות חוץ ולוחמה מדינית, שלום. שלום. בוא נדבר על איך נראה היום הזה בארצות הברית, כן, היום כל כך חשוב להם, אבל משבר אחרי משבר אחרי משבר. אמרת את זה יפה מאוד, משבר אחרי משבר. תראה, אם ברביעי ליולי, יום העצמאות האמריקאי, כמו כאן בישראל, עם אמריקאי באופן מסורתי אוהב לעשות על האש, נראה שהשנה אמריקה בעצמה על האש. יש שני סוגים של ארצות הברית. יש ארצות הברית המסורתי השנה, שמנפנפים את הדגל, עושים על האש, הולכים לחוף הים, אבל השנה במיוחד, אמריקה, יש אמריקה מאוד מאוד מדהיגה. אמריקה שבו הפגנות בערים הגדולות, שיקגו, לוס אנג'לס, ניו יורק, אפילו וושינגטון, עם מאות, אם לא אלפי אנשים בהפגנות, מורידים פסלים ואנדרטות, פעם ראשונה בהיסטוריה של ארצות הברית, של מהזדי אמריקה, של מקיימי ארצות הברית עצמו. אני מדבר על כריסטופר קולומבוס, אני מדבר על תומאס ג'פרסון, אני מדבר על אברהם לינקולן, אתה מדבר על מייסדי ארצות הברית, וזה משהו חסר תקדים. כן, ושריפת דגל, ראיתי, שריפת דגל של ארצות הברית, ראיתי על ידי ההמון גם בעניין הזה. אז באמת, איך... לא רק שריפת הדגל, אבל כן. כמה מטרים מבית הלבן. כן, כן, כן. אז איך טראמפ באמת מתמודד עם הדבר הזה? זאת שאלת השאלות. כן. תראה, השנה קרה משהו מאוד מעניין. הנשיא דונלד טראמפ, הוא הלך לסאוט דקוטה בפני מה שנקרא מאונט רשמור, שזה כולל בדרום דקוטה הדרומית, שכולל ארבע נשיאים שאנחנו יודעים בפסל לתוך ההר, אנחנו יודעים שזה וושינגטון, ג'פרסון, טדי רוזוולט ואברהם לינקולן, והוא שם דפק, הוא דפק ספיץ' מאוד מאוד חזק. נתן נאום מאוד מאוד חזק, דיבר לליבם של אמריקה השחורה, בקהילה האפרו-אמריקאים, הוא דיבר על גיבורי ארצות הברית, כמו הוא דיבר על לואי ארמסטרונג, המנגן, המוזיקאי, הוא מדבר על מוחמד עלי, הוא מדבר על אמריקאים, שחורים ולבנים ביחד שבנו את ארצות הברית. הוא דיבר על 1776, שזה הרגע, התפנית מאוד מאוד חזקה בהיסטוריה האמריקאית, והוא בעצם דיבר על שוויון, הוא דיבר על חירות, הוא דיבר על אל כל הערכים שאמריקה גדלה אליהם, והוא גם, דרך אגב, בידד מאוד, ירד מאוד בעניין שמשהו נקרא פשיסטים של השמאל. ואני מצטט אותו, פשיסטים מהשמאל והתרבות, המהפכה התרבותית, כמו בסין שקרה, שסין הפכה להיות קומוניסטית, the cultural revolution בסין. אז זאת אומרת, אלה היו ציטוטים מאוד חשובים כדי לאותת לארצות הברית, שעם אמריקאי לא הופך להיות לא פשיסטית ולא סטליניסטית, והוא בעצם סיפר לעם אמריקאי, שהאמריקה היא חזקה, היא מסורתית, וממה שאני מבין וקורא ושמע, הוא קיבל תגובות בצד הרפובליקנית מאוד מאוד חזק, בקטע טוב, אני מתכוון, ואין ספק שהוא רואה את הסקרים, הוא רואה שג'ו ביידן מוביל אותו בין 10-14 נקודות, והוא הבין שהוא היה צריך לתת נאום חזק, ואני מאמין שהוא כן נתן שואו מאוד מאוד משמעותי. כן, יש סיכוי שזו התפנית? יש סיכוי שעוד נראה טראמפ לוקח את הבחירות האלה?
תראה, אני יודע שבישראל הרבה מהפרשנים והחוקרים אומרים, תראו, בואו נראה, בואו אנחנו רואים את הסקרים, אבל, והסקרים לא מחמיאים לטראמפ עכשיו, אבל יש משהו מאוד מאוד חשוב שאני חושב שאנחנו חייבים לשים את הדעת. כן. קודם כל, יש הרבה אנשים מארצות הברית שרואים את מה שקורה ומה שקרה מאז הרצח של ג'ורג' פלויד במיניאפוליס, והם רואים את השוד, רואים את האלימות, רואים את את ההרס ההמוני בהמון ערים בארצות הברית, והם אומרים, וואלה, כאילו, Black Lives Matter, בסדר, אנחנו בעד שוויון, אנחנו בעד זכויות לכולם, גם שחורים וגם היספנים וגם לבנים, כולם. אבל שזה מגיע עד כדי כך, הרס כל כך רחב בארצות הברית, הרבה אנשים אומרים, זה לא שלנו, זה לא מפלגה דמוקרטית, נמאס לי מזה, אני הולך בשקט בשקט להצביע לדונלד טראמפ, ואני מבין שיש לא מעט אנשים בקהילת האפרו-אמריקאים שספורים ככה, אם טראמפ זוכה בין 25 ל-30 אחוז של הקהילת הדרום אפריקאי, שב-2016 הוא רק זכה ב-12 אחוז, הוא פלוס האוונגליסטים, זה הבייס החזק שלו, הוא מאוד יכול להיות שהוא יצא בניצחון משמעותי, אפילו ב-2020, תחת הקורונה ותחת הבעיות של הכלכלה. שזה יהיה באמת מדהים, ועוד, ואנחנו באמת, לדעתי, באמת זה יהיה קרב מוטה אחד השנייה האחרונה, והבחירות האלה יהיו מפתיעות לכאן או לכאן, זה לא נראה לי שיש בזה ספק. דן דייקר, חוקר מדיניות חוץ ולוחמה מדינית, תודה רבה שהיית איתנו. תודה לכם. לדעתי טראמפ לוקח. כן, האמת שגם אני חושבת שטראמפ לוקח. יש לי תחושה כזאת שטראמפ לוקח. אבל תקשיבו, היו בסוף שבוע, למשל בישראל, מחאת הדגלים השחורים, היו איזה 100 מוקדים, לא יודעת כמה עשרות או 100 משהו כזה. ועדיין זה מיעוט. זאת אומרת, מי שמכיר את ישראל יודע שזה מיעוט. גם בארצות הברית זה ככה? לא, זה לא נראה ככה. זה נראה שזה הרבה יותר. הרבה יותר אנשים, הרבה יותר... המחאות האלה של הורדת הפסלים ושל שריפת דגלים. כן, אבל... שורפים את הדגל של ארצות הברית, אומרים שארצות הברית לא, לא, מעולם לא הייתה גרייט ו... גם צריך אבל להסתכל על זה במקרו ההיסטורי. שריפת דגלים אמריקאים זה דבר שכבר קרה. השמדת פסלים, מה שדן דייקר פה סיפר, כן, הורדת הפסל של כריסטופר קולומבוס, כן. כאילו זה הפסל של סדאם חוסיין. כן. זה משהו שהוא מטורף, זה השמדה... של יסודות הערכים האמריקאים, לבוא ולומר שארצות הברית הוקמה בחטא, מאוד מזכיר את מה שמדברים פה על הנכבה, כן, כן. זה משהו שהוא קטסטרופלי לאתוס האמריקאי. עכשיו, פה יש את האתוס היהודי, הקהילה היהודית, יש לנו פה דברים של ערבות הדדית שיכולים להתקיים. אם ארצות הברית הורסת את עצמה לדעת, אז גם עכשיו, תיאורטית, אם דונלד טראמפ ינצח, עדיין במובן הרחב זה מאוד מדאיג לאן המדינה הזאת הולכת. אני מזכיר שארצות הברית היא מדינה חשובה לא רק לעצמה ולאזרחים שלה. מיליוני אנשים בעולם, מאות מיליוני אנשים בעולם, חווים את החופש והחירות שלהם לארצות הברית. נכון. אם הכנף השמאל קיצוני הזה יום אחד תשלוט, ותשלוט בוודאי דרך ג'ון ביידן, שהוא לא רלוונטי, הוא אדם זקן שהוא לא אומר, 40% מאזרחי ארצות הברית חושבים שיש לו אמיג'יה. אם ישלטו בו כזאת כנף, זה יכול להתהפך אגב על ישראל בצורה מאוד מאוד מפרידה. כן, זה מזכיר, כן, זה מזכיר מאוד, זה מזכיר מאוד. שהיועץ התקשורת מעמדי מועמד, שהוא לא... אני אגיד לכם מה מאוד מפחיד אותי, שוב, במובן הרחב, אני מקווה שזה לא מרחיק לכת מה שאני אומר, אבל באופן כללי, הקולות האנטי-קולוניאליסטים, כן, שזה פשוט מטורף, בכלל לדבר ככה על ארצות הברית, יש היום כוחות של האמריקאים באפגניסטן ובעיראק. אם יום אחד מי שיהיה על ההגה עם אותם אנטי-אימפריאליסטים, הכוחות האלה עלולים לפנות יום אחד נגד מדינת ישראל, שהיא המבצר של האור, אבל לאותם אנשי רוע, היא גם המבצר של הקולוניאליזם. אנחנו יכולים לסבול פה כל כך, ולכן זה קרב לא רק על ארצות הברית, זה קרב על הבית שלנו, ולכן אני מקווה מאוד שהערכים האמריקאים ינצחו בבחירות האלה, ושארצות הברית תתייצב, זה... טוב, בוא, גם יש פה ריבונות על הפרק. אני אגב לא קונה את המאבק הזה, זה מאבק פייק. לדעתי הם קיוו שטראמפ ירד בחקירות נגדו, זה לא קרה. והרצח של ג'ורג' פלויד, הם פשוט תיעלו אותו למשהו אנטי-טראמפי. יש שם כוחות שעובדים מאחורי הקלעים. ברור, גם קולות פנימיים. עוד יצא איזה סדרה דוקומנטרית על מי עמד מאחורי ההפגנות. גם היהודים, אגב, בארצות הברית, הם בכלל כרגע במלכוד, כי בהתחלה המון פרוגרסיבים יהודים תמכו בבלק לייף מטר ובאנטיפה,
כן? ארגוני שמאל אנרכיסטי. וכרגע הם אנטישמים. אז מה לעשות? הם לאורך שנים אנטישמים, כלומר, התמיכה היהודית בהם זה בכלל הזה. אבל הייתה כמובן את הסגירת העין, גם ברני סנדרס הרי תמך בהם בהתחלה, וכרגע זה יוצא מכל פרופורציה. אני מקווה שזה יתהפך אליהם בסקרים. כי ככל שאתה הולך יותר לרדיקליזם, אתה מאבד ציבור גדול, ואנשים רואים, זה מאוד דומה ל... מה שקורה בארץ זה בקטן, אבל זה עדיין דומה. חבר'ה, ריבונות, אבל ריבונות. איך זה? כן, לא, כן, מילה שלך, מה? אין לי מילה, אין לי מילים. אני לא יודעת מה להגיד, אני מבואסת. אני מאוכזבת, אני לא יודעת מה להגיד, באמת. טוב, אז בטוח שיחילו ריבונות על משהו. אני הכי אופטימית בפאנל, כן. לא, אני לא יודע מה זה אומר, אבל בגדול, יחילו ריבונות על משהו בוודאות בטוח, כי זה טוב ל... בייס האבנגלי של דונלד טראמפ, זה יבוא משמה. שאלה אם יש לו זמן להתעסק בזה היום. שלח לי פה את אבי ברקוביץ' בשבוע שעבר. אמרו, ילד שלח ילד, כאילו, בחור צעיר. לא, זה לא נכון. אגב, יש את ברקוביץ' שהוא ותיק, ופרידמן שהוא ותיק, ובסוף יש את הקהל האבנגלי. הבחירות הן בנובמבר. נכון. יחילו ריבונות על מה. שאלה מה יהיה במדינת ישראל. לא על מה שאנחנו רוצים. שאלה לאן נלך במדינת ישראל. לא יחילו על מה שאנחנו רוצים, לא על בקעת הירדן. אני אין לי בעיה עם זה, מתן. אני אומרת, תביאו את הדונם, אחרי זה נביא את העז. סבבה. אבל משהו, אני לא יודעת לאן זה הולך. ופתאום הבקעה, שפעם הייתה קונצנזוס, כבר לא קונצנזוס. כן. כאילו גבי אשכנזי אומר שזה, הבקעה לא... לא דחופה. זה שמאל, נהיה שמאל פוסט. בוא נעשה סדר לגבי גבי אשכנזי. מנסה לבלום את התוכנית, אני אומרת את זה על סמך פרסומים בגלת ש... בגלת פורסם שגבי אשכנזי פנה לבחירים באום בניסיון לבלום את התוכנית, צריך להגיד. כחול לבן נכנסו לממשלה הזו בהסכם שהם הולכים לתוכנית טראמפ, ומה שקורה כרגע לפי הפרסום בגלת, לכאורה, גבי אשכנזי פועל מתוך הממשלה נגד הממשלה, מה הוא חבר, כך זה נראה. אגב, זה מזכיר את מאיר דגן שהלך לאמריקאים. מאיר דגן, מי שהשותף שלו לעניין הזה היה רמטכ"ל אשכנזי. כן, והוא לא... מי שהשותף לעניין הזה היה רמטכ"ל אשכנזי. גבי אשכנזי הוא נבחר ציבור, אמור לייצג את ממשלת ישראל. וכשהוא הולך, גם ברמה ההיסטורית, כן, כשהוא חוצה את הקווים, כשהוא הולך לדבר עם הגויים, העמים האחרים, כדי לשנות את המדיניות פה בישראל, בירושלים, זה מעשה חמור, זה מעשה לא רק אנטי-דמוקרטי, למעשה שהוא אנטי-ציוני, זאת בעיה חמורה, ואגב, זה מראה מה לעשות, רמטכ"לים, מי שבגיל 18 התגייס לצבא, ואז השתחרר, הוא לא מבין כלום בפוליטיקה, יש לו הרבה מה ללמוד, וחבל שבתקופת הכינון הוא לא הולך ללמוד מדע המדינה. צריך להגיד, אשכנזי עושה בית ספר, עושה בית ספר לממשלה הזאת, כי אם התוכנית הזאת נופלת, זה הכותרת של גבי אשכנזי, והוא מושך איתו את גנץ, אבל זה גבי אשכנזי, היהודים... וכנראה שזה מה שהוא רוצה להשיג. נכון, תראי, היהודים בסוף נלחמו גם בתוכנית בלפור, כן, הלכו ואמרו שהרב כן. קוק וויצמן הם הזויים. כן. אבל בסוף, למרות הקולות האלה, זה פאול גדול מאוד ללכת לאום ולדבר עם קוראים בצורית נגד הממשלה. אגב, אני שומעת מאנשים שהם ככה מעורבים בליכוד, שאומרים שכשגבי אשכנזי מדבר איתם, הוא אומר, אני בליכוד, יש לי מקום בחמישייה הראשונה בטוח אם אני רוצה. עכשיו כבר לא. חלומות, חלומות זה טוב. אגב, נתניהו, שוב, נתניהו חייב להיות בעניין הזה ב-100% ולהכריז על החלת ריבונות כלשהי, כלשהי. יהיה, משהו יהיה. אני גם אמינה שמשהו יהיה. נווה דרומי, תודה רבה שהיית אצלנו היום. תודה רבה. תודה. פרסומות, חברים, מיד חוזרים לשעה השנייה. כן, זמן כנסת, תודה שחזרתם אלינו. מצטרפת אלינו מרב כהן, כתבת פוליטית כיפה. מה העניינים? ברוכה הבאה לזמן כנסת. תודה רבה, ברוכה, ברוכה נמצאת. טוב, בואו נתחיל בדברים שאומרת שלי יחימוביץ' ביום שישי האחרון. כן, חברת כנסת לשעבר, היום יש את תקשורת. בואו נראה את הדברים. תראי, הדבר הזה הוא בלתי נתפס, ואם ירצח כאן עיתונאי, אני יודעת שאני אומרת דבר קשה, זה לא יהיה דבר מפתיע. יש כאן טיווח ישיר, וזה ראש הממשלה בנימין נתניהו שבוחר בכל פעם עיתונאים שהם מאוד משמעותיים, הם נהנים מערכה מאוד עמוקה, הם מביאים תחקירים. ואגב, אמנון ברוש סובל מהסתה של ציבור מפגינים פחות משהוא סובל מהסתה של ראש הממשלה נגדו. כן, חברים, עוד אמירה של, שלא זכתה לגינויים ולא נשמעה בישראל. אם ירצח פה עיתונאי, זה מגיע מהסתה שראש הממשלה באופן אישי מתאבד. ועל זה שמאמים כל הזמן על יאיר נתניהו ועל ראש הממשלה, ואומרים שצריך להוציא אותו מהבית. תקשיב, חברת כנסת לשעבר אומרת שראש הממשלה מסית לרצח. זה מה שאני הבנתי מהדברים שלה. זה מוטרף. זאת המנטרה שלהם. זאת מנטרה, זה הצביעות הקבועה.
כל פעם שאתה מבקר, אתה מהימין, מבקר איזשהו איש תקשורת על פייק ניוז, אז אומרים, לא, זאת הסתה, אתה לא יכול לבקר, אתה מסית. השמאל הוא אוונגרד. כן, להגיד ליאיר נתניהו שהוא פסיכופת, זה בסדר. כן? לאיים על חייו. לאיים על חייו, כן. אפשר אבל, אפשר שנייה לעשות דיון אמיתי על היכולת של הרשת החברתית, על מה שהם עשו כאן לשיח. אפשר כאילו שפעם אחת... מי, ימין או השמאל? גם וגם. רשתות חברתיות זה באמת משהו שגורם לאנשים לפעול, עם משהו שפעם לא היה קורה. היום הוא הרבה יותר גורם לאנשים לצאת לפעולה שיכולה להיות גם מאוד קיצונית. זה בסדר להגיד שרשתות חברתיות הם גורם מניע לפעולות קיצוניות. תני דוגמה. אני חושבת שה... מתי הימין פגע במישהו? לא, רגע, שנייה, שנייה, לא לזרוק דברים סתם. שנייה, רשתות חברתיות, היא מאשימה פה את ראש הממשלה. נכון. בהסתה לרצח. נכון, אבל אני חושבת שיש משהו שהדהוד של דברים. אני לא חושבת שראש הממשלה נתניהו ממש יבוא ויגיד, אלה הדברים שלו, שהדברים שלו הם ממש התפרשו לרצח. אלא ההדהוד של הדברים שלהם. הרי גם הוא... כשהחוצות השחורות, סליחה שאני קוטע אותך, כשהחוצות השחורות שמי שמאמן אותם זה אהוד ברק, עשו ככה מסדר של חוצות שחורות, אף אחד בתקשורת של השמאל לא דיבר ולא גינה. וזה ממש, זה הסתה לאלימות לעשות כזה דבר. אני מסכימה איתך, אני מסכימה איתך. נכון להגיד, נכון להגיד, משהו קורה בשיח המתלהם מאוד, שיכול ברגע ודן, אגב, להתפוצץ. אבל זה לא בא לידי ביטוי, אגב, לא פעם, וגם אגב בשמאל, בסוף אני לא רואה פה אלימות. צריך לזכור, גם כש-250 אלף איש הלכו ברוטשילד, האמת שכשלירן לוי חטף מכות, כתב ערוץ 20, היום כתבו על הניוז, אני כן ראיתי אלימות. לימין מותר להרביץ, אף אחד לא יסכן את זה. חטף מכות, חבר'ה, חטף מכות, הקיפו אותו חבורת שוטרים, אני ראיתי את התמונות, כן? כן, ומה... אבל שנייה רגע, אבל אלימות, אלימות מילולית, בסדר, אז אנחנו לא מדברים על מכות של ממש, אבל אלימות מילולית לא גוררת אלימות פיזית בסוף, זה לא משהו שקורה, זה לא משהו שצריך לעצור אותו כאן, עכשיו, שהוא הופך, שהוא עדיין באלימות מילולית, שהוא עדיין מילים... אבל נאה דורש, נאה מקיים. אבל השמאל הזה משתמש באלימות. קודם כל, כללות, לדעתי, זה משהו שעדיין מותר במדינה דמוקרטית. זה לא נעים, אבל זה עדיין מותר. כשאנחנו באים לדון על חופש הביטוי, לא על זה אנחנו. תראו מה אפרים שמיר אמר. אמנון אברמוביץ', לדעתי, קנה לעצמו את הכללות ואת הטינה כלפיו באופן אישי. הוא מגדף בשפה מאוד יפה את מצביעי הימין במשך שנים. הוא מדבר בשפה... מאוד ציורית על ראש הממשלה נתניהו, כן? שאני לא זוכרת התבטאויות כאלה מאף איש תקשורת. עכשיו, תקשיבו חברים, אני גדלתי בבית שרואים אולפן שישי, כל שישי, והיינו צופים באולפן שישי, כן? בית ימני, רואים אולפן שישי. שנים על שנים על שנים על שנים, לא היה איש ימין באולפן שישי בפאנלים, זה היה עמית סגל יצרף בשנה האחרונה, ביסמוט יצרף בשנה האחרונה, במשך שנים... אנשי ימין צוברים את הטינה הקשה כלפי אברמוביץ' וחבריו, לא סתם, כי רואים איך הם בזים למצביעי ימין, איך מתנהגים אליהם כמו בבונים וצ'חצ'חים, והיום זה ביביסטים ובלפוריסטים ודפי מסרים וכל האמירות הללו, אבל גם איך מתייחסים לראש הממשלה, איזה סיקור מגמתי נגד ראש הממשלה, נגד משפחתו, איך משפילים את משפחתו, דיברת על יאיר נתניהו, אז חרצוף מגיל 4, וקריקטורות של שרה בתור חזיר. האם המגמה הזאת שאת רואה, השנים של גבי שנים של צבירת טינה, כמו שאת קוראת, כן, אני חושבת שהוא אשם בזה, אברמוביץ'. לא, היא לא, אני לא רואה. אבל אני שואלת, אם היא לא יכולה להגיע למקומות ולמחוזות קשים. תראו, אם יש אנשים... לא, אבל הימין מתחשבן בקלפי. זה מה שיפה בימין, מתחשבן בקלפי. אם יש אנשים מלימים בימין ושמאל, תעצרו את זה. אבל אל תאשים את הערוצים המרכזיים, אפילו לפני שהיה ערוץ 20, ואני קיבלתי בתור בית ימני, ויש עשרות אלפים כאלה בישראל, את כל השנאה הזאת של התקשורת. אז היום הם באים ואומרים, נתניהו השם. חבר'ה, זה לא מהשנה האחרונה ולא מחמש שנים האחרונות. נכון. זה שנים, שנים, שנים אחורה, שהתקשורת הייתה ארסית, חד-צדדית. אני מזכירה, התייחסו פה מצביעי הימין במשך שנים כבבונים, ועד היום אין מספיק ייצוג לימין מסורתי בתקשורת הישראלית. כן, בערוץ 20 זה הניצנים הראשונים, אבל אין ימין מסורתי בתקשורת הישראלית. אני חושבת שגם השנאה, אני חושבת שהשנאה שיש גם למפגינים, שכל ערב נמצאים מול בלפור, ואומרים דברים קשים, נוראים באיומים על נתניהו, זה בדיוק מאותם מקומות, יש את זה בימין ובשמאל, זה לא, אבל אנחנו צריכים להגיד, אנחנו מגזימים פה עם השיח, וזה בסדר להגיד, הגזמנו. מילה לסיכום? אני, שוב, אני חוזר לאותה נקודה. נאה דורש, נאה מקיים. השמאל שמחזיק את הערוצי התקשורת המרכזיים בארץ,
מסית נגד הימין, משתיק את הימין, עושה לו דלגיטימציה ודמורליזציה קבועה בזדון, והמפגינים שלהם בשטח הם אלימים, הם מתנסים, עם אמירות הרבה יותר מסוכנות מאשר מחנה הלאומי שהוא מחנה בונה וממלכתי, ולכן, כשהם קודם כל ירסנו את המשך שלהם. תקרא את עירית לינור בישראל היום, בסוף השבוע, היא מדברת על מישהו שהיה משוחח איתה באופן קבוע, אחד מפגיני השמאל, שהיה אומר, צריך לראות באו ולראות באו, והיא עוקבת שמות של עיתונאי ימין, שהוא אמר להם, אם היה לי כדור, הייתי יורה בהם, כן? עירית לינור בסוף שבוע. טוב, חברים, אנחנו לנושא הבא. חברות האיחוד האירופי נגד החלת ריבונות, איומים נגד מדינת ישראל, ואיומים על עיצומים נגד מדינת ישראל. אשר פרדמן, עמית מחקר בפורום קהלת ומרכז הירושלמי לענייני ציבור ומדינה, שלום. שלום, שלום. אז בואו נדבר על זה באמת, יש ממש מדינות באירופה שממש איומים קשים, כל הזמן אנחנו שומעים על פה ניצנים, אבל זה כבר מתחיל... עכשיו, פחות הם מאיימים, כך כן. את שר החוץ של האיחוד האירופי בורלוס, שפונה לציבור הישראלי, אומר, אנחנו רוצים לחזק את היחסים, אנחנו רוצים ברית בין ישראל לבין אירופה, מצד שני, הוא ממשיך לממן ארגונים שפועלים לקדם חרמות, שפועלים נגדם ב-ICC, ואפרופו הסתה לרצח, הסתה רצח אמיתי, שלא פוצע פה כנגד הסתה של הרשות הפלסטינית, יום-יום לרצוח יהודים. כן, וזו הנקודה באמת, הרי המימונים האלה זה הרבה לפני החלת ריבונות, וזה הרבה לפני שזה, אתה יודע, מישהו דיבר בכלל על תוכנית טראמפ, היו כל מיני מימונים לארגונים נגד מדינת ישראל, עכשיו אנחנו רואים את בלגיה חתמה על הסכם מימון עם מספר ארגונים פלסטינים, המדינה תעביר להם כסף, והם מחויבים לפעול להחלשת הקולות בעד ישראל. כן, זאת אומרת, זה בעצם מסמך מ-2016, כן. שהארגונים אמרו, תנו לנו כסף כדי שנעשה את זה, כדי שנפעול נגד קולות פרו-ישראלים, ובלגיה אמרה, על הכיפאק, בוא, קחו מיליוני דולרים, אגב, זה מעניין, אנחנו רואים אותם ארגונים, לאו דווקא אלו שקיבלו כסף מבלגיה, ואותם ארגונים שנהנים מכסף אירופאי, שחלקם גם קשורים לארגוני טרור, לארגוני חזית עממית, אלו שהיו מעורבים ברצח של רינה שנר, זיכרונה לברכה, אותם ארגונים, אגב, שחלקם גם מעורבים במכתב של חברות הקונגרס, שיצאה לפני שבוע, שקרא להתנות את הסיוע של ארצות הברית לישראל במקרה של החלת הריבונות. אז זה אותו עולם ורשת של כסף אירופאי, ארגונים אירופאים ופלסטינים, שפועלים נגדנו גם באירופה, גם בארצות הברית וגם ברחבי העולם. כן, אבל תשמע, אני שומעת עיתונאים בישראל שקושרים את הסיפור הזה, ובכוונה אני מתעקשת על העניין הזה. הקשר הזה בין עכשיו המימון האירופאי נגד מדינת ישראל להחלת ריבונות, היה הרבה לפני, הם לא היו צריכים את החלת ריבונות בשביל זה. חד משמעי, לא למימון הארגונים, לא לקידום הפנייה, הארגונים האלה שפונים ל-ICC, לא למימון הבנייה בשטח C, ולא לכל הפעילות שאותם ארגונים, שהם כאילו ארגוני זכויות האדם, אבל בעצם כל המטרה שלהם זה לעשות דלגיטימציה למדינת ישראל, וזה קורה עשרות שנים. אז מה העניין באמת, מה העניין לקשור את זה עכשיו? אז אנחנו יכולים להגיד, ראש הממשלה נתניהו, תחיל ריבונות, צא ברכה, האנטי-ישראליות תמשיך להיות, זה לא משנה, הייתה לפני ותהיה אחרי. זה נכון, אם אנחנו באמת נעשה... או שתגיד לי שזה יתגבר עכשיו בצורה קיצונית. אני לא חושב, אני חושב ממה שאנחנו כן אולי נראה, אנחנו רואים בשנים האחרונות הרחבה של עיקרון שנקרא הבחנה, בין שני צדדי הקו הירוק, ראינו את זה בסימון מוצרים, אבל יש כל מיני ביטויים אחרים, למשל, היום מאוד קשה לייצא עופות מיהודה ושומרון לאירופה, מאוד קשה לייצא מוצרי חלב מיהודה ושומרון, בינתיים זה בקטנה ואנחנו מתמודדים עם זה בלי שום בעיה. תיאורטית, בשקט בשקט אנחנו יכולים להיות הרחבה, של המדיניות הזאת. אנחנו לא נשתף פעולה עם שום משרד ממשלתי ישראלי שנמצא מעבר לקו ירוק, כמו משרד הביטחון פנים או משרד המשפטים. אני לא חושב שאנחנו נראה סנקציות בומבסטיות של החלטות של ממשלה לנתק יחסים. את זה לא נראה. כן. את הצעדים הקטנים האלו ייתכן שכן נראה, ולאלו אנחנו נצטרך להיערך. תגיד, איך מדינת ישראל מתייחסת לדבר הזה? כאילו, מתי מדינת ישראל אומרת, מספיק לממן ארגונים אנטי-ישראלים, גם אם אלה חברות שלנו באירופה? היא אומרת את זה די הרבה, לא די הרבה, שנים, חמש שנים האחרונות, ודאי השר גלעד ארדן, השר לנושאים אסטרטגיים, העלה את זה לדגל, הוא כל המעבר מהגנה להתקפה, גם משרד החוץ בשנים האחרונות, מתחילים הרבה גם בזכות ארגון NGO Monitor, שאתם בטח מכירים, אבל עדיין לא מספיק, ועדיין אין איזושהי אמירה חד משמעית, שאם אתם תמשיכו לממן את הארגונים האלו, לא נאפשר לכם לפעול בשטח. אם אתה גוף אומי, כן, אתם תמשיך לפעול נגדנו בשטח, אנחנו לא נאפשר לך להיכנס למדינה. את זה עדיין אנחנו לא רואים, וזה בעייתי מאוד. זה חבל אולי, כן. צריך להגיד. צריך גם להגיד שהדברים הקטנים האלה, גם אם אף מדינה לא יוצאת נגדנו, כל הדברים הקטנים האלה הם פוגעים מאוד, בין אם בכלכלה של מדינת ישראל, ובין אם בדברים אחרים, הדברים האלה הם מאוד מאוד קשים.
בוריס ג'ונסון כתב את המאמר בידיעות רק בשבוע שעבר, בסוף שבוע שעבר. מישהו עומד מאחורי הדבר הזה, זה לא נעשה ב... מדינה שעד היום מחזיקה איים ליד ארגנטינה. כן. בריטניה אין מדינה יותר קולוניאליסטית ממנה בעולם הזה. בכלל, הצביעות הרי היא אדירה. דיברת על סימון המוצרים, הרי יש בעולם מעל 200 אזורים תחת מחלוקת, כן? איזושהי תפיסה לוחמתית, כמו שאוהבים לומר. ועדיין האיחוד האירופי בוחר לסמן רק מוצרים ישראלים. לא יסמנו מוצרים טורקים, כי הם כובשים בצפון קפריסין. ושום מדינה בעולם הרי לא מכירה בכיבוש הטורקי של קפריסין. אבל תראה, אז מה אנחנו צבוע. עושים לא נכון? וגם אני רוצה להגיד... מה ממשלת ישראל עושה לא נכון? שהם לא יודעים לדפוק על השולחן. הרי אני אתן לך דוגמה כל כך פשוטה. האמריקאים כמעט חזרו למלחמה הקרה עם רוסיה, כי האשימו אותם שבבחירות האחרונות הם קצת מימנו פוסטים בפייסבוק. פה ממשלות זרות מממנות הגנה משפטית על מחבלים, ארגוני תעמולה שמנסים לשנות את מדינת ישראל מבפנים, והדבר עובר בסך. אני חושב שנתניהו כבר לפני שנים היה צריך נכון. לקרוא על השולחן. לא היה צריך קמפיין שטולים בשביל לנענע פה מערכות. וזאת בעיה חמורה, אני חושב שצריך למסות את אותם ארגונים, ולבוא, הבלגים, יש אמרה באפריקה, עבדתי שנה באפריקה, יש אמרה שאומרת, תעשה ללבנים מה שהבלגים עשו לנו, כן, הגזענים השחורים. כן, כן. כי אין כן. יותר גזענים, מה שהבלגים עשו בקונגו, אין דבר כזה. זה פשוט צביעות לשמה. עכשיו, סולים את היהודים. לא סתם אני שואלת, לגבי מה מדינת ישראל עושה, אבל יש לנו שר חוץ, שרק לפני שנייה אמרנו שהוא בשיח עם האום נגד החלטות של הממשלה, נגד תוכנית הריבונות. נכון, נכון. אז איך... הוא עושה מה שקוראים... כלומר, איך... מה, עכשיו נצפה משר החוץ לצאת להגנת מה שקורה עם יהודה ושומרון, או תוכנית הריבונות? אנחנו לא יכולים אפילו להתנהל בממשלה הזאת. צריך הרבה יותר. עובדה שגם כשראינו את המחאה של המשפחות השכולות מחוץ למשרד החוץ, הרי עכשיו לאחרונה, כשהגיע הייקו מאס, שר החוץ של גרמניה, וראש הממשלה דיבר על הנושא הזה גם, אבל אי אפשר רק לדבר, צריך לעשות. ואותם ארגונים צריך להעמיד אותם במקום. הרי הוא הגיע לארץ שבוע לפני שגרמניה ממנה ארגונים שעשו את ההפגנה הגדולה בתל אביב נגד החלת הריבונות. כן. יש פה מעורבות ממשלתית זרה, פר אקסלנס, חמורה מאוד, וישראל היא מדינה מאוד קטנה, ולכן היא חייבת להיות חזקה יותר במדיניות ההגירה, ובמדיניות של מעורבות של ממשלות זרות, זאת לא רפובליקת בננות. אפשר גם להגיד, אבל שנתניהו מאוד חזק בנושאי חוץ. הוא חזק מאוד, הוא מדינאי טוב. כן, כן, אבל יש לנו שר חוץ... ובנושא הזה הוא חלש. אני חושב שהמערכת פחות הבינה את הנזק של הכרסום של הלגיטימציה, של החלחור, של עוד דוח ועוד שטולה ועוד אמירה. זה לא איזשהו מהלך גדול שאנחנו הולכים לנתק את היחסים, אנחנו הולכים לעצור את הסחר. כן, אבל הארגונים האלו שפועלים, כמו שאת אמרת, שנים, אנחנו רואים עכשיו את ההשפעות על החברות, על חברי פרלמנט, את התוצאה של העבודה שלנו במשך תגיד, אנחנו יכולים להצביע על מדיניות שונה אצל השר החדש גבי אשכנזי, שזה עוד מוקדם לומר? אני חושב שזה עוד מוקדם לומר. אני כן חושב שאנחנו בהשפעה של ראש הממשלה נתניהו, בשנים האחרונות כשר החוץ, אנחנו עם קצת שינוי אצל הפקידים במשרד החוץ, שמשך שנים לא רצו להתעסק עם זה, ובשנים האחרונות כן עוסקים בזה קצת יותר, במיוחד שזה עולה לתקשורת. נראה באמת מה שר החוץ אשכנזי, מה הוא יעשה. אני קצת חוששת מהסיפור הזה. כן, גם אני. תחושות של חשש. אשר פרדמן. עמית מחקר בפורום קהלת ומרכז ירושלמי לענייני ציבור ומדינה. תודה רבה שהייתה. תודה רבה, תודה רבה. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. דיון בבגץ בעתירת עדאלה והאגודה לזכויות האזרח נגד מניעת שחרור מנהלי מאסירים ביטחוניים. מצטרף אלינו עורך דין ליאור אפשטיין בעניין. שלום, עורך דין אפשטיין. שלום. כן, אז בוא נדבר באמת על העתירה המוזרה הזאת. בוא נגיד ככה, יש אסירים ביטחוניים, שווה מחבלים, כן? זה ההגדרה. עדאלה בעד שחרורם. זו העתירה לבגץ. זה הדרך שלך להציג את העתירה. כן, אז בוא תספר לנו. לא, אני חושב שהשיחה יכולה להיות טיפה יותר כללית, כי עתירות, את יודעת, כל אחד כותב וכל אחד יש לו איזו סיבה, ולכל אחד יש שם משפחה. אני חושב שיש דילמה, ויש דילמה קשה מאוד, שאנחנו לא מסוגלים להכריע בה. כן. המילה אסירים ביטחוניים מתחלקת לשני עולמות. כן. ובעולמי היא מתחלקת לשני יקומים. היא מתחלקת לאסירים ולאנשים שמסיבה ביטחונית. אנחנו רוצים להרחיק אותם מהחברה שלנו. כן. ואני לא בטוח שאפשר לחבר את המשפט הזה. אני מנסה להגיד למה, גם מסיבה פרקטית, וגם מסיבה קצת יותר בשאלות של מוסר ולאום. מסיבה פרקטית,
אסיר עולה הון תועפות אם הוא לא צייתן. אסיר שלא מציית בשביל שיוכל צהריים צריך חמש משכורות לצורך העניין. Mm-hmm. זה תועפות, אין לנו את הכסף הזה. כן, ואני הולכת איתך, כן. העולם, כן. ולא, אנחנו עכשיו באסיר, אחרי זה נהיה כן. בביטחוני. אוקיי. והשיטה הפשוטה היא לתת לו תגמול, mm-hmm. לתת לו תגמול מאוד ברור, אם תקום כל בוקר, אם תלך לעבודה, אם תנקה את התא, אם תיקח אוכל בעצמך, אם לא תצעק בלילה, סלש, לא תדקור את האנוס, אז במקום 20 שנה, יכול להיות שתעשה 16 או 15 כן. או 17, וזאת עסקה מהיום הראשון, וזאת עסקה שמביאה בחשבון בפירוש את צלם האדם, ואת המטרה העיקרית, שמצויה באסיר, ופה אנחנו נכנסים לעולם של מוסר. הסיבה כן. שאנחנו אוסרים אדם, זה כדי להחזיר אותו לחברה ראוי. האירוע הזה, בין אם זה מעציב מישהו, ובין אם זה משמח מישהו, האירוע הזה לא מתרחש כאשר מדובר באסיר ביטחוני. כן. אין, מי שימציא את צמד המילים האלה, קבל אותנו שוב לאיזשהו חיבוק שאי אפשר להפריד אותו, בין דברים שניתן להפריד. אסיר ביטחוני אף אחד, אני מזכיר שצוות ההפקה שלכם קורא לי לאורך כל ההתכוננות עורך דין פלדמן, אז אני גאה להציג את הקו שאיננו הקו הנהוג אצלכם בשידור. אבל אין שום משימה. אבל בוא נגיע לנקודה. אין משימה לאומית לשקם אסיר, לשקם אדם שעבר עבירה ביטחונית או שהוא אויב של העם. אין בכלל כזה יעד. נדמה לי שזה גם בלתי אפשרי. נדמה לי שכל אדם שעוסק בפנולוגיה, בתורת העונש, מבין שאסיר שאיננו מסיבה קרימינלית של מסיבות חברתיות, ואני לא רוצה לפסוע בשדה המוקשים, האם הוא אסיר אידיאולוגי או סתם פסיכופת טהור שבא לו. אבל בוא נגיע לעניין, בוא נגיע לעניין. העניין הוא שזה לימבו שאף אחד לא יצא ממנו, שכולם צודקים. העניין הוא שתראי, אם יש חוק בישראל, אז הוא חלק כולם. קודם כל, בוא נגיד ככה, אני חושבת ששירות בתי הסוהר במדינת ישראל כן רוצה שקט תעשייתי גם במחבלים, אסירים ביטחוניים. חייב, זה הרבה יותר גרוע. למה הוא חייב? הלוואי וזה היה שירות בתי הסוהר, המדינה רוצה, השלטון רוצה. מה זה? זה איזה מין הסכמה בשתיקה שמעורבים בה, אני לא יודע מי, איזה גורמים. גם אם זה אומר לספק להם, גם אם זה אומר לספק להם מותרות, כל מיני הטבות, אנחנו זוכרים בקנטינה את כל ההטבות שהם... ועוד אני לא מדברת על פרשת הסוהרות, שסיפקו להם גם סוהרות לפי בקשה. כן, הטיפה עדינה עם הקנטינה, מה זה? מה זה טורטיקה על יד להעביר סוהרות מסך? איפה נשמע דבר כזה? כן. שום מדינה לא תוכל להחזיק אסירים ביטחוניים עם חוק דמוקרטי, חבל על השערוריה, חבל על המאמץ. לא הבנתי, עורך דין אפשטיין, אתה מצדיק את זה? אני לא הבנתי כל כך. אני לא מצדיק את זה, אני לא מצדיק כלום. אני אומר שהסיטואציה היא כזאת, שאף אחד לא יצא ממנה. אני לא... עורך דין אפשטיין, אתה לא מדבר על זה שהם מסוכנים לחברה. כלא הוא גם נועד להגן על האנשים, על החברה, ולהוציא ממנה אנשים מסוכנים. ללא ספק. אז קודם כל, בראש ובראשונה, כלא הוא כלי אכיפתי. תיק אדם מהחברה. עכשיו כשאת מדברת על אסיר ביטחוני שרוצה לקבל 700 מאסרי עולם, כי בסיבוב הבא הוא יצא קודם בעסקה, אז אנחנו מדברים על אותו היגיון, הרי אנחנו מדברים על משהו שהשפה העברית לא מסוגלת להכיל, ובצדק. אסיר ביטחוני זה אירוע פסיכי מדינתי. עכשיו מפה, כל אחד מושך את השפה האידיאולוגית שלו, ההומניסטים נזעקים, ובצדק מסוים, אם אתה לוקח אסיר ומכיל עליו תנאים אחרים, בגלל שם המשפחה שלו. שלא לומר המוצא האתני שלו. ואנשים שמסתכלים על, ברמת הביטחון הלאומי, אני מניח שהם מבינים שזה איזה מין תהליך. נדמה לי שכמו כל דבר בחיבוק הבלתי אפשרי הזה של תושבים, תושבי המרחב, אז כולם מאמינים שעוד שבועיים יהיה איזה הסדר כולל, ולא יהיה, או כן יהיו אסירים ביטחוניים, או לא יהיה. אני אומר, תיקחו את המילים, תראה, אסיר ביטחוני, בוא רק, אי אפשר. כן, בוא רק, אז אתה בעד העניין, אז תראה, אני רק אבהיר את הדברים יותר, הדלה והגדלת זכויות האזרח, הם בעד שהתנאים של האסירים הרגילים והאסירים הביטחוניים, שהם בעצם יהיו אותו דבר, היועץ המשפטי לממשלה בזמנו המליץ שהם אכן יהיו אותו דבר, אבל הממשלה רוצה אחרת, ועל כן הגיעה העתירה לבגץ. אתה אומר שצריך לנהוג עם האסירים הביטחוניים כמו עם האסירים הפליליים? את ממש לא מקשיבה לי. אני אומר שמי שאמר... אני איתך לגמרי לגמרי, אבל בינתיים... אבל בינתיים אני שומעת, אתה יודע, אתה לוקח את זה לשם ולפה. בוא נגיד את הדברים הברורים, בוא נדבר בתכלס, כן. אי אפשר להיות אסיר ביטחוני. כי הדלה צודק והממשלה צודקת.
כולם צודקים, וחוץ מאיתנו והילדים שלנו שאוכלים, את יודעת בדיוק מה תחת הניסיון לייצר אירוע משפטי בלתי אפשרי. לא יכול להיות אסיר ביטחוני. הוא יכול להיות רק אסיר. ברגע שהוא אסיר, הוא צריך לקבל את אותו שקם ואת אותו... אני אבל לא, הוא אסיר. אני, הוא אדם שתקף את המדינה. יש פה אנשים שמנסים, ניסו, לרצוח יהודים. אתה אומר להתייחס אליהם כמו אסיר רגיל. יש פה תפיסת עולם אחרת לחלוטין. לא, החוק מגדיר אותם. אם החוק היה מגדיר אותם כשבועים, אז היחס היה אחר? אסור להקות אותם, אסור למנוע מהם אוכל, צריך לתת להם ספרים, אין ספק. מקבלים אותם. אבל מה, אני צריכה לשקם אותם? או צריכה לתת להם קורסים איך הם התנהגו בחברה? לא, אני לא צריכה לשקם אותם, לא. אני צריכה לדאוג שהם לא יצגעו בעוד יהודים. אבל ברגע שקראת להם אסירים, אז את אכלת אותם. לא את אישית חלילה, כמובן, את ואני. כן. את ואני, וכולנו, ומה אפשר לעשות? זה שקוראים להם הדלה, זה לא אומר שהם צודקים לפעמים. מה יהיה מחר? מחר זה לא יהיה אסירים ביטחוניים, מחר זה יהיה אסירים ג'ינג'ים. מחר זה יהיה אסירים שאוהדים את מכבי תל אביב. אי אפשר. לא, אל תשווה בין הדברים. איך אנחנו יכולים לשוות בין הדברים? לא, אני לא משווה, אני מנסה להסביר לך את עוצמת החוק. כן. החוק הוא לא שיחה פרטית ולא פעולה בצופים. כן. החוק הוא חוק. קראת לו אסיר, הוא חייב לקבל תנאים של אסיר. כן. יכול להיות שהוא יותר מסוכן מאסיר אחר, אז אסור לו להיות בחצר, יכול להיות שלא יהיה לו חופשות. זה ברמה האינדיבידואלית האישית. עכשיו ברצינות, מה צריך לקחת את כל האסירים הביטחוניים בארץ ולבדוק אם הם מסוכנים, אם הם יצאו לחופש? את יודעת שהסיר יכול לקבל שליש, יש לו תוכנית רשע, כאילו הוא משתקם. עכשיו, אני לא מזלזל בזה, הסירות זה אירוע מאוד חשוב לחברה. חברה נבחנת באיך שהיא מתייחסת לאסירים שלה, באיך שהיא משקמת את האסירים שלה. אנחנו אומרים לכל אסיר מהיום הראשון, טוב. תחזור לחברה, יהיה טוב. ולכן אנחנו בלימבו, אנחנו במלכוד, באיזשהו סוג של מלכוד, שאני מניח שהוא אחד מרבים. עורך דין ליאור אפשטיין, הדברים ברורים, תודה. תודה לכם. טוב, עורך דין אפשטיין אומר פה דבר שהוא, בסופו של דבר, המדינה הגדירה אותו. אם הוא אסיר, תדאג לו כמו אסיר. המדינה, מדינת ישראל, כנראה צריכה יותר להבדיל, אפרופו החלטה של היועץ המשפטי לממשלה, יותר להבדיל בין זה לבין זה. קודם כל, אבל אסיר ביטחוני זה מושג, כן? עכשיו, יש פה כמה בעיות שצריך לדבר עליהן, ודווקא הם לא נאמרו, אבל הם קשורים גם לאייטם הקודם. קודם כל, ארגון הדלה, האגודה לזכויות האזרח, המוקד להגנת הפרט, זה ארגונים שמגנים על מחבלים באימון של ממשלות זרות. גם עכשיו ראינו עותרים סדרתיים שמגיעים כן. מדי יום או מדי יומיים לבית המשפט העליון במטרה לשנות את מדיניות המלחמה בטרור של מדינת ישראל. זה משהו שנעשה בכספים של ממשלות זרות. אגב, שמתנהגות שונה לחלוטין. בבריטניה, אזרחים בריטים שעברו את הגבול והצטרפו לדאש, הם חזרו הביתה, אמרו להם, שללו לכם את האזרחות. פה, לא מזמן, אותם שני ארגונים, הדלה והאגודה לזכויות האזרח, פעלו נגד החלטה של שר הפנים, אריה דרעי, מה שעוד נמשך עוד מסילבן שלום, שרצו לשלול אזרחות ממחבלים שהם דור ב', הם כאילו קיבלו אזרחות בגלל שאבא שלהם נכנס לישראל, והם מנעו מזה. תראה, מתן, אין לי עניין להגן על הארגונים האלה, ואנחנו מכירים את פועלם. אבל האם מדינת ישראל, מה חלקה וגם של הממשלה, בעניין הזה של אסירים ביטחוניים, כי אנחנו יודעים מה המדינה מספקת להם. אז קודם כל באמת צריך להבחין במשהו שהוא מאוד חשוב. אדם פליליסט, כן, רוצח, שהלך ורצח מישהו, אז הוא הלך והרג אותו. אם אתה מחבל, אתה לא ספציפית הלכת ורצחת בן אדם, אתה רצית להשמיד עם. נכון. אתה רצית להשמיד את המדינה. זאת מוטיבציה אחרת לגמרי, ולכן אגב לא משקיעים בשיקום מחבלים, נכון, כי מחבלים נכון. שלחו לרצוח, רוצים חשוב לי להגיד השמדה. עוד משהו כן. על אסירים. חשוב לזכור שגם אסיר פלילי, שיש עליו מידע שהוא מסוכן, הוא מקבל כל מיני עונשים בתוך הכלא. זה לא משהו שהוא רק לאסירים ביטחוניים. יותר מזה, בטח. אם אנחנו יודעים שהוא מסוכן לחברה בחוץ, הוא ייכנס לצינוק, הוא לא יקבל חופשות, הוא לא יקבל כל מיני דברים. חשוב מאוד מאוד להגיד את זה, שאסירים ביטחוניים ברמה הזאת, אסירים, הם מקבלים את אותם תנאים ברמה שאם אתה יודע שהוא מסוכן בחוץ. הם מקבלים את תנאים יותר טובים. בכתיב את התנאים של המחבלים בכלא טובים יותר, אני יכול להסביר. בית כלא הוא קודם כל, דבר ראשון, כלי אחר.
אכיפתי וכלי לשמור עלינו כחברה מאנשים מסוכנים. ואם אנחנו יכולים להגן על עצמנו ואנחנו יודעים שיש מישהו מסוכן בחוץ, אנחנו נמנע ממנו כל דבר שהוא, גם אם זה אומר שאני אשלח אותו עכשיו לצינוק. חבר'ה, אתם לא הולכים איתי לנקודה. מדינת ישראל עושה להם הנחות. בואו נדבר על הנקודה. כל מה שאתם אומרים נכון, מדינת ישראל עושה להם הנחות. אני טועה? לא, את צודקת לגמרי, אבל זה כל עוד נמשיך להתייחס ליועץ המשפטי לממשלה כהמחליט האחרון ולא רק היועץ האחרון, אז אנחנו תמיד נהיה באותה בעיה. עכשיו, אני רוצה רק להזכיר דבר אחד. פליליסט, רוצח, יושב עם גנבים ואנסים ואנשים מאוד מסוכנים. החברה של הרוצח הפליליסט היא נוראה, כי אתה כל הזמן נרדף. מחבל שהורג יהודים ויושב עם מחבלים, הוא נמצא בסייף זון. יש הפרדה בכלא הישראלי בין חמאס לפתח לג'יהאד איסלאמי. כל אחד הוא בסייף זון שלו. יש את השוויש, את הבנם שמדבר בשם התא, אתה גם לא צריך לדבר עם האסיר. יש ארוחות יותר טובות. מנהיג המחבלים בכלא. יותר, במדינת ישראל יותר משתלם להרוג ישראלי מאשר לגנוב לו את האוטו. ובכל זאת תגיד, מה ההבדל בין אסיר ביטחוני לבין שבוי של מדינת ישראל? אז ברגע ש... אפשר לקיים על זה רגע. אז אגב, למשל, אם יש לך עכשיו מלחמה, ומלחמת לבנון השנייה, היו 20 לוחמי חיזבאללה בישראל, ואחרי זה החזירו אותם. ואיזה תנאים הם קיבלו? איזה תנאים הם קיבלו? לא טובים. במדינת ישראל אין תנאים של... אגב, היום זה כבר לא... רוצחים, רוצחים בחמאס, נהנים יותר בכלא. אבל אפשר כאילו להבין שיש אנשים שהסתכלו עליהם כשבויים ולא אסירים? שהם שבויים של מדינת ישראל. כן, אבל אני מתייחס לקנאים פה. בפרשת הסוהרות, המחבל שטריד, יעמוד, יוגש כתב אישום, ככל הנראה יוגש כתב אישום, והקצין המודיעין שלכאורה סידר שם את העניינים, יצא בלי כלום מהסיפור הזה. זה המשמעות. ככה מדינת ישראל וככה שירות בתי הסוהר מתנהגים מול מה שקורה במסרים ביטחוניים, מחבלים בכלא. הלוואי שהיו הולכים לפי אמנת ג'נבה ונותנים למחבלים פה את התנאים המגיעים עליהם, ואז נותנים להם קצת לחם, מים וקצת ביקורים של הצלב האדום, ולא בשר ואננס. אנחנו מכירים סיפורים של סוהרים, של טבחים, של שב"ס, שלקחו מהמשטחים של המחבלים, ונמדו על זה לדין, כי האוכל שם יותר טוב. הם חוגגים בכלא הישראלי. כן. יש להם מוטיבציות לחזור לכלא הישראלי. זה עדיף להיות בכלא הישראלי מאשר בג'נין, או בשכם, או בעזה. זאת בעיה מאוד חמורה. כן, טוב. חברים, אנחנו רוצים להפסקת פרסומות קצרה, ומיד חוזרים. טוב, אנחנו חוזרים קצת לענייני קורונה, דברים שאמר בכנסת, בוועדת הקורונה, חבר הכנסת ינון אזולאי. בואו נראה את הדברים. נלחמתי שיפתחו האולמות, והייתי איתם, והייתי אצלהם, והם באו, והכל טוב ויפה, אבל אני יודע על אולמות שלצערי הביאו את זה על עצמם. זה קשה להגיד את זה ברגע הזה, אבל צריך גם לפעמים להסתכל בעיניים ולהגיד את זה. הגיעו ל-400, 500 ו-600 איש, ואני מכיר את האולמות האלה. אני לא אגיד פה את השמות שלהם. אבל היינו יכולים להיות במקום אחר אם היו מקפידים על ההוראות והיו עומדים בפתח והיו שמים פקח משלהם שיעבור בשולחנות. אני נמנעתי ללכת לאירועים, רק בגלל שראיתי את זה, נמנעתי ללכת. אז בוא נגיד גם את האמת, נכון, יכול להיות שיגידו לנו, מה אתה עכשיו נגדנו? כן, אני לא נגדכם, אני בעד העם. שלא יהיו חולים, והדבר הזה גרם מזה, שאותם בעלי אולמות שעשו את זה, הם אלה שהביאו את זה אלינו. הם אלה שהביאו את זה, כי אם זה היה, אם היו שומרים על הכללים האלה, לא היינו מגיעים למצב הזה. מצטרף אלינו ליאור בבז'אני, מנכ״ל מנדרין אירועים חוף הצוק תל אביב. שלום ליאור. שלום וברכה. שמעת את הדברים של חבר הכנסת אזולאי? הוא גם מאשים את בעלי אולמות. הוא אומר שהאשמה גם עליהם. תראי, אני באירועים שלנו, לפחות אני יכול לדבר בשם אולמות אחרים, אבל באירועים שלנו כן הקפידו על הנהלים. עובדה גם שבאו פקחים ביום שישי באירוע האחרון, ביום שישי בצהריים, ועברנו את זה בהצלחה. ככה שאין לי מושג על מה הוא מדבר. כן. אבל אצלנו, במקרה שלנו, האירועים שלנו גם זה אירועים קטנים, אנחנו לא מגיעים ל-500 איש. האולם עם רישיון עסק של עד 250. כן. ככה שבכל מקרה, אנחנו גם בהגבלות החדשות ישנות נקרא לזה, אנחנו עדיין יכולים לעשות אירועים עד מחר בבוקר. עד 8 בבוקר, שהבנתי שעברה החלטה. נכון, עברה החלטה עד 50 אנשים באירועים. מה זה עושה בעצם לבעל אולם? אני אגיד, היה כן איתכם. זה אי אפשר כמעט לקיים אירועים מלבד אולי בודדים בחודש, וזה לא מכסה אירועים קטנים, מי שקצת מבין בתחום.
אירועים קטנים לא מכסים את העלויות של פיצול האירוע. זה לא משתלם בעצם, זה לא משתלם. לא משתלם, לא משתלם. זה במילים אחרות, זה אומרים, במילים אחרות אומרים, תסגרו, אבל כנראה בלי פיצויים, או שפיצויים מזריים, כי בסגירה אין להם ברירה לממשלה. אבל כשזה 50 איש, הם אומרים, היית יכולתם לקיים אירועים, לדעתי סוג של פירוץ. כי אף בעל אולם, אף בעל אירוע לא ירצה לקיים אירוע של מ-500 ל-50 איש, זה כבר מאבד את האפקט. מה אתה מתכוון לעשות, ליאור? אני אגיד לך, אני בחוסר אונים מוחלט, אני ושותף שלי, אנחנו לא יודעים מה לעשות. השכר דירה עדיין רץ, זאת אומרת שבעל המתחם של מנדרין לא מוכן לוותר על העלות שכר דירה. זאת אומרת שאנחנו שילמנו את מרץ, אפריל, מאי, יוני, יולי עבר לפני 3 ימים. זאת אומרת שאנחנו משלמים מכיסנו כרגע, למען עתיד ורוד יותר, אבל אנחנו לא רואים את העתיד כרגע, כי הם סגרו לנו בעצם את הוויז'ן, את החלום נקרא לזה, להמשיך בטיפול. אז אנחנו בחוסר ודאות מוחלט, זאת אומרת, יש לנו אירועים, אירועים שאנחנו היום, מחר, מחרתיים, יש לנו אירועים, ואנחנו אומרים ללקוחות, תקשיבו, אתם עובדים ל-50, והם אומרים, מבחינתנו לבטל. עכשיו, אתה לא תלך ראש בראש עם בעלה, הוא האירוע. אתה מוריד לו את הכמות האנשים כי אין ברירה. אבל הם, זה תסכול מטורף. חלק כבר אמרו, שבוע הבא כבר אמרו שהם מבטלים. עוד יותר, כאילו, תחשבו על הסיטואציה שגם מבטלים לך את האירועים הבודדים שיש לך שהם קטנים. זה מכת מוות, באמת שזה אי אפשר. מכת מוות, כן. מה הציפייה, ליאור? תן לי את הציפייה מממשלת ישראל, מהגורמים המטפלים. אנחנו מצפים שהממשלה תפצה אותנו, אנחנו לא מאפילו, אני אומר לך את האמת, לא מחפשים אפילו להרוויח. מבחינתי 3-4 חודשים לא להרוויח, אבל לפחות שיחסו לנו את ההוצאות, השכר דירה, מי שמבין קצת בתחום, זה מגיע למאות אלפי שקלים. ארנונה, אפילו יותר. מדברים על שטח של 600 מטר מרובע עד דונם, זה הסדר גודל, זה שכר דירה בתל אביב, הארנונה הוא מאוד גבוה, ככה שאנחנו די בפלונטר, לא יודעים איך לצאת ממנו, והבית משפט לא הולך לקראת בעלי האולמות, כמו שאומרים, תשלמו, קורונה זה לא מילת קסם, ככה קראו לזה, וזה באמת לא עוזר, לא עוזר כל מה שהלכנו, הלכנו גם לבית משפט, והשופט אמר לנו ברש גלי, אתם צריכים לשלם את מלוא שכר הדירה, והגענו לאיזושהי אופציה של פריסה של התשלומים של אפריל ומאי, אבל זה כמו שאומרים פלסטר, זה לא באמת הזה. תגיד, איך אתה מתייחס, איך התחושה מול ההתנהלות למשל של משרד האוצר במשבר הזה? קודם כל, אנחנו לא קיבלנו פיצוי מאוד מזרי. כן. אני מוכן להגיד אותו גם 7,000 שקלים. מי שיודע, אולם אירועים, 7,000 שקל אפשר לעשות עם זה כלום. כלום. זה אפילו לא מכסה את אפילו לא רבע מהארנונה. כן. ככה של חודש אחד אני מדבר. אז אנחנו קיבלנו על כל התקופה שלנו. זה פשוט מגוחך. טוב. באמת אין מה לומר בעניין הזה. זה באמת עלוב מאוד הסיפור הזה. ונמשיך לעקוב. כן, אנחנו מקווים לישועת אדוני כערב הערים. ככה אומרים וככה אנחנו. זה הדבר היחידי שנשאר לנו לפתוח. אנחנו איתכם בעזרת השם, ליאור בז'אני, תודה רבה. מנכ"ל מנדרין אירועים חוף הצוק תל אביב, תודה. תודה לכם. אשמח להגיד משהו. תשמעו, אין לי מילים, באמת, אין לי מילים. וגם יש פה, זה כל כך מוצדק לבוא ולומר למדינה, בואו תשלמו, בואו תעזרו לי. כן. לזכור, במדינת ישראל אתה משלם 17% מס. מס הבלו, כן, מסים על הדלק, בארצות הברית גלון, שזה 4 ליטר, אתה משלם כלום כסף, דולר, כן? פה אתה משלם הון תעפות על דלק, הון תעפות על מים, הון תעפות על חשמל, אתה משלם כל כך הרבה, כי זה מסים עקיפים, זה מה שמחזיק את המדינה הזאת. אבל יש למדינה כרגע מקום לבוא ולעזור. עכשיו, אני הראשון שאני אומר בכל מקום, לא להיות פופוליסט, לא לפתוח פנסיות, לא לפתוח ביטוח לאומי, לא להיות אוגו צ'אבס, אחרי זה מחר לא יהיה כלום לאף אחד. מצד שני, לוקחים לנו מיסים אדירים כל הזמן, זה במיוחד בשביל הרגעים האלה, וזה הרגע לבוא לטובת העצמאים. בסוף, מה זה עצמאי? הוא מחזיק עובדים, הוא מחזיק משפחות. הם מניעים את המשק, המשק מתבסס, זה האישר הזה שנתניהו. זה תמיד, זה אגב היה ביקורת על נתניהו, תמיד אומרים נתניהו רוצה, ועוד עם סטנלי פישר, רוצים שמחירי הדירות יהיו גבוהים. למה? כי בעלי העסקים, האנשים העשירים, הם מחזיקים את הדירות. אם הם יפלו,
אז הם לא יוכלו לשלם משכורות לאנשים, אז אסור לפגוע בהם. עכשיו צריך להחזיק אותם. אם הם יפלו, תהיה פה אבטלה הרבה יותר מטורפת. לא יוכלו בכלל לשקם את השוק. אני הייתי כל כך אופטימי בגל הראשון, אמרתי, יהיה פה בייבי בום ויהיה פה כלכלת בום. עכשיו לא יהיה פה כלכלת בום, וזה רק בגלל שאנחנו לא יודעים לטפל בזה. אין מה לעשות, אין 100 ימי חסד לממשלה הזאת. שר אוצר חייב לעבוד בכל הכוח, ורציתי לדבר גם על ה... מתן, איפה שר האוצר? תכף נדבר על בנט. אני חושבת שהפער בין הגל הראשון, הטיפול בגל הראשון לטיפול בגל השני, הוא פשוט מטורף. נכון. בגל הראשון הרגשנו שיש מי שעובד, לצערי אני אגיד, כשעוד הייתה ממשלת מעבר, ונתניהו יכל לעשות מה שהוא רוצה. נכון. לא היה לו... אז זה יותר טוב. נכון. האבסורד, האבסורד הנורא הזה, שעכשיו שיש לנו רשויות פועלות, הן לא מצליחות לתפקד בסינכרון, אף אחד שם לא אחד עובד אחד עם השני, אלא כל אחד עושה מה שהוא רוצה. חברים, זה לא רק העניין הזה, תקשיבו. זה כמעט לא מדובר במדינת ישראל, אסור לדבר על זה, אבל יש פה פנסיות תקציביות, ויש פה מגזר ציבורי שהולך ותופח ומשמין, ואף אחד לא מדבר על הקיצוץ במגזר הזה. הביא שר כץ שבוע שעבר איזושהי אמירה, נביא 45 מיליארד וזה וזה וזה, ניקח לאלה שמרוויחים בקושי, כן? לא, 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 חבר'ה, יש את השמנים, תיקחו מאלה שמרוויחים הרבה, תיקחו משופטים, תיקחו מבחירים בצה"ל, לא תיקחו מבחירים במשטרה, מי שמרוויח מעל 30 אלף, פנסיות תקציביות גדולות, תחתכו. שר אוצר צריכים להיכנס להיות כולם להיות פה, כן. במשבר הזה, כתף על כתף. נכון. וכלום, מי בסוף סובל, ובסוף, אותו בעל אירועים מתל אביב. ואת יודעת, מתלביב. בסוף הציבור יעריך את זה. כשנתניהו היה שר אוצר, קראו לזה גזרות נתניהו, כשהולך נגד החרדים. אבל זה לא קורה, מתן. זאת הבעיה. זה לא קורה. זה פשלה רצינית, ממשלת ישראל פה בפשלה רצינית, זה לא קורה. כן, אני מקווה. אבל זה בכל המובנים, זה בכל המובנים. זה באמת, זה גם משרד הבריאות, זה גם, אני יכולה להגיד שזה פשוט היה עוול נוראי, באמצע משבר להחליף ממשלה בצורה כזאת, ואת כל המנכ"לים כמעט התחלפו, הייתי רוצה לראות שר אחד שאומר, אני חושב, השר הקודם יישאר, יעברו החודשים הקשים, ואז אני אתחלף. איפה, כן, זה חלומות. אני הייתי בעד ממשלת האחדות. הייתי בעד ממשלת האחדות הזאת, היום אני מבינה שזה פאול רציני. בואו נראה דברים בוועדת הקורונה שהיו היום. דקה וחצי. דקה. נאום בן דקה. טוב, אז אני מבקש רק לא להפריע לי, גם אם הדברים מעצבנים. כעסת עליי, יושב ראש, שאמרתי שהתחושה היא שאני מרגיש כמו מנופי אבי, שאני צריך להצביע עם הקואליציה, גם דברים שאני לא שלם בהם. אני רק רוצה לומר, אני מסכים עם כל מה שאמרתם. אני אפילו מוכן לתמוך. סך הכל ביקשתי 3 ימים כדי לאפשר לאלה שכבר הזמינו את האנשים שלהם עד סוף שבוע להיערך לנושא הזה. לאולמות כדי שלא יזרק אוכל לזבל. נתתי סך הכל מתווה שכל מה שאנחנו אומרים קדוש, כולנו אפילו נצביע רק לתת 3 ימים. תורידו את הכמות, תעשו את זה מקום יותר רחב, תני קצת יותר פתרונות, לא רצו. אני רוצה לבוא ולומר שאני אומר את זה לכל אותם אנשים, ועשרות ורבות שפנו אליי. אני מבקש מכם סליחה. אני נעלת, אני מבקש מכם סליחה. אני נעלת, אני אצביע איתך כשאתה תכנס לקואליציה. אני נאלץ להצביע עם הקואליציה, כי זה מה שמחייב אותנו. אבל דבר אחד בטוח, שאם הייתי יודע שיש רוב לנושא הזה, מאוד יכול להיות שהייתי נע ומתנגד, אבל להיות שאין רוב לבקשה שלי, אין טעם שסתם אני אצביע. אין רוב, בדקתי את זה. ואני רק רוצה, במשתי מילים אחרונות, מתוך הדקה שנותרה, אני מאחל לכם המון מזל טוב, ניפגש בשמחות, צר לי ותסלחו לי. אמן, אני רק רוצה להגיד לך, משה, ליבי גם עם אלה שמתחתנים אחרי התשיעי לחודש, ויש לא מעט כאלה, במיוחד אנחנו יודעים שהמזרחים כן מתחתנים, ויש לי פה פניות על ה-12 ליולי ועל ה-13 ביולי, וליבי עם כולם, בסדר? לא רק בשלושה הימים האלה. אז גם אם היינו פותרים את השלושה הימים האלה, על חשבון ההגנה על בריאות הציבור, לא באמת היינו פותרים את הבעיה של כל אותם אלה שפנו אלינו בטלפונים ובכל ערוץ אפשרי, וכן, כמוך, גם ליבי איתם, אבל גם יש לי אחריות כמי שמנהיגה בציבור, ולפעמים זה קשה, אמרתי כבר. ג'אבר, משפט. שני משפטים. כי חלס, באמת, אתם מבודרים על הדברים. הצו הזה... לא, אנחנו נסים למשוך יום, יומיים, שלושה, עד שתהיה הצבעה. לא, אל תתמחת, אני עוברת להצבעה. כן, זהו, חשבתי אולי ככה. אוקיי. הצו הזה... כן.
הצו הזה משאיר בפני הזוגות שתי אפשרויות בלבד. אפשרות ראשונה לבטל את החתונה ולהסתבך כספית וכלכלית עם כל ההשקעה שלהם עד עכשיו, ואפשרות שנייה לעבור על הצו הזה. לדעתי אנחנו קלענו אותם למצב בלתי אפשרי, לא הוגן, ולכן אני הולך להצביע נגד. תודה רבה. אפשר? אני עוברת להצבעה. אנחנו, לא, זהו, די, סליחה, חברת הכנסת מלינובסקי, אבל גם אנחנו שמענו את כל הדברים ואנחנו חוזרים על זה, אני יודעת מה עמדתכם. לא, אני כבר לא... אני רק רוצה לחדד בשביל חבר הכנסת מיקי לוי, שהוא מתנגד לא כי הוא מתווכח עם הרופאים, ועם הצורך האמיתי שלנו כמנהיגים לדאוג. טוב, צריך להגיד, חברי הכנסת מעלים בוועדת הקורונה, באמת דברים חשובים, אנחנו מדברים על הממשלה הזאת וזה, אבל הוועדות עובדות וטוב שהן עובדות, לפעמים זה מערים קשיים, אבל זה הדמוקרטיה וככה זה צריך להיות בכנסת. ובסופו של דבר, יש קבינט קורונה, שם מתקבלות החלטות, ואז מגיע חבר הכנסת נפתלי בנט מהאופוזיציה, ומקים קבינט אזרחי. מעולה, מעולה, מוערה, הוא איש אופוזיציה. אגב, דברים שהייתי מצפה מאחרים לעשות, אבל בסדר. לא, אם הוא רוצה לשרת את המערכת בצורה כזאת, אני חושב שכל המסקנות, כל המסקנות שהוא מצליח לייצר, אם הוא מביא אותם ככה בלי קרדיט לשר, כהצעות מן השורה, זה מעולה. אגב, המון פעמים, גם ראש ממשלה מתייעץ עם אנשי ביטחון, שהם לא אנשי שלמה. אני חושב שזה דבר טוב. לא צריך לפחד מזה, ולא צריך לחשוב שזה פופוליזם, אני יודעתי הצנוע. אם ידעו לסנן מתוך ההצעות של נפתלי את הדברים הטובים, זה יכול לעזור למערכת, למה לא? ודאי שכל אחד יכול לעזור למערכת, כל הצעה טובה יכולה לעזור למערכת, אבל מה שקבינט הקורונה הזה למשל המליץ, הקמת מטה קורונה חירום חיצוני למשרד הבריאות. אנחנו לא באמת יכולים להפריט את משרד הבריאות, אני חושבת שמשרד הבריאות עד לפני כמה שבועות עשה עבודה יפה. אז זה תסיקס, אבל למשל את זה שלעודד סטודנטים לקחת חלק... שנייה רגע, אבל אני דווקא מתמקדת בזה בגלל שזה פופוליסטי, בגלל שאנחנו מבינים מה בנט רוצה לעשות, אוקיי? הוא רוצה לקבל על עצמו את זה, וזה נראה קצת מדחיק, זה מרגיש לי לא באמת ישים וקצת יחס, שלא לומר הרבה יחס. מה צרם לי? כשהוא שאל שאלות בכנסת, במליאה, את יולי אדלשטיין, ואחרי זה... הראינו את זה פה בשידור. יולי בא לענות לו, אז הוא יצא. זה באמת פופוליזם שאני לא אוהב. הפופוליזם צורם לי. אבל אם יש איזשהו גוף, והוא לוקח אחריות כדי לנסות לעשות משהו, אחלה, זה טוב, הילד שקד לא מזמן לסתם. מתן, אני מתייחסת להכל, אני מתייחסת, תשמע, לרצות לעשות דברים זה חשוב. אגב, בנט מסתובב בארץ ומדבר עם בעלי עסקים קטנים בינוניים, ראינו גם שהוא חבר למי שמנהיג את השולמנים בעצם. ואתה יודע, ואפשר להסתכל על זה בעין לא צינית ולהגיד כל הכבוד לבנט, אבל, ואני מסתכלת בעניין הפוליטי, משתלב שם עמוס ידין וגיורא איילנד, מה שנקרא מטה רק לא ביבי, צריך גם להגיד אנשי קהלת, שאי אפשר להגיד את זה עליהם, נכון? אני לא טועה? כן, כן, יש שם אנשים של קהלת, אנשים חוטים. אבל בגלל ההדהוד הזה דווקא של ידלין ואיילנד, שאלה השמות שראיתי בסוף שבוע במאמרי סוף השבוע, זאת אומרת, זה השמות שחזרו... הסתכלתי ואמרתי, אוקיי, והיציאה שלו בזמן ששר הבריאות מדבר במליאה, כשהוא ביקש תשובות, אמרתי, אוקיי, יש פה עניין פוליטי, אני לא מנתק את העניין הפוליטי, בכלל יש פה תחושה שכולם בקמפיין בחירות, גם יש עתיד, גם ליברמן שאתמול התראיין בעוד פעם באולפן הקבוע שלו אצל רינה מצליח, גם כל הסיפור של אשכנזי וגנץ מאחורי הקלעים, יש פה קמפיין בחירות, ובנט לקח את הכיוון הזה, זו דעתי. אז אני לא יודע מה, לאן זה הולך, אבל אגב, אני קורא את זה בכל מקום, אני נגד בחירות, אני לא חושב שצריך להיות בחירות, אני חושב שצריך לנסות לגלות אחריות וסובלנות, גם החברה וגם המערכת, אנחנו שטופי מערכות של בחירות, ולכן כל הזמן אנחנו בתוך תודעה של קמפיין, צריך לשים את זה בצד. עכשיו, אתה הממשלה, אתה הנדיב, אתה בעל הביטחון העצמי, שנפתלי יעשה מה שהוא רוצה, ואם יש שם הצעות טובות שאפשר לקחת, תיקח. מצד שני, הממשלה הזאת לא מתפקדת. וואו. אז אני חושב שזאת בעיה חמורה שצריך לראות איך בכל זאת אפשר לפתור אותה. צריך לקרוא לסדר את שר החוץ, שלא יודע מה הוא עושה, אבל הוא לא אשם, הוא לא יודע מה זה פוליטיקה. הוא לא יודע, אבל בחרו בו, העם בחר. די, נו. די, אל תייחס לו תמימות, הוא לא תמים. לא, הוא לא תמים, אבל הוא לא יודע מה זה פוליטיקה. הוא עושה לנו יופי של פוליטיקה בסיכול תוכנית הריבונות. אבל צריך לגלות אחריות, זה בעצם מה שאני מנסה לומר. יש פוליטיקאים משני הצדדים, ובסוף יש מדינה. ואין מה לעשות, צריך לראות איך לשחק עם מה שיש. אני חוזרת ואומרת שהממשלה הזאת היא לא ריבונות ולא שום דבר. הגודל,
באמת הדבר הכי נוראי בה, שהם לא מצליחים לטפל בזה, בגלל שבאמת כל אחד מושך לכיוון אחר. הם לא מבינים איך לטפל בדבר הזה. הם עושים פוליטיקה על הקורונה, גם בנט, גם גבי אשכנזי, גם גנץ, אבל גם כל השאר, גם שר התיירות, גם שר התרבות והספורט, כל אחד אומר משהו אחר. אין מדיניות, נכון. גם נתניהו לדעתי לא מצליח להשתלט על זה. הוא לא מצליח להשתלט על זה, נכון. הוא לא יודע איך, מה עכשיו, מה הצעד הבא בלי שכל זה יתפרק לו. אנחנו בסכר שכל הדבר, הרבה מאוד מהאצבעות כבר בתוך הסכר הזה כדי שהוא לא יתפוצץ, וזה רגע לפני להתפוצץ, בגלל שזה היה הרבה יותר מדי לנסות לקשור משהו שכנראה לא יכול היה להיות... נכון, והבדיחה, הבדיחה תהיה על חשבוננו. בסוף אומרים על צחי הנגבי על משהו מנותק, חרת, ברת, אם תהיה עוד פעם מערכת בחירות עכשיו, ועוד פעם שלטים בכל מקום על תבחרו כזה או אחר, זה יהיה כל כך מנותק. כל כך מנותק באמת מבעלי האולמות, ומהחבר'ה שיש להם, אין להם... כן, מצד שני, מתן מנהיג כמו נתניהו, צריך לקחת החלטות קשות. וצריך פה החלטה קשה. אני לא יודעת מה. שמעתי את ברדוגו מציע לחלק את הקלפים מחדש, גם קראתי את המאמר בנושא, ויש פה אמירות של בחירות. משהו צריך לקרות. כרגע זה פשוט לא מתפקד, זה לא עובד. ותראה, אנחנו מראיינים כל יום בבעלי עסקים קטנים ובינוניים. אנשים בקריסה. וגם נתניהו נמנע מלהגיד דברים חד משמעיים שבגל הראשון הוא אמר אותם כל ערב בצורה חד משמעית וטובה. הוא נתן לאזרחים ביטחון. אתה לא שומע אותו, אתה לא רואה איפה. ראינו אותו ביום חמישי אבל. נכון, וגם שם, מה המדיניות? סבבה, כולנו נלך אחריך. אבל מה המדיניות? זה נראה שזה הלך לאיבוד מזמן, ואנחנו יכולים להצביע על ראש הממשלה שהוא לא יודע איך. אני יכולה להגיד לכם שבשיחות אישיות שניהלתי בחודש האחרון אמרו לי שנתניהו על הקורונה עוסק בזה כל הזמן, עוסק בזה המון. אמרתי שוב, חסר היציאה שלו לציבור, הוא סוף סוף יצא לציבור, וזה עדיין לא מספיק. הוא צריך לבוא עם יותר תשובות, לבוא עם יותר החלטות. זה קורה, ברור, זה קורה לאט. אני לא אומר שלא. אבל אנחנו חייבים להעיץ. יש הבדל בין חשיבה על מסלול מחדש, לבין ללכת לבחירות. כאילו, יש איזשהו באמצע, לא צריך לבוא מ-0 ל-100. וצריך להיזהר מנבואה שמגשימה את עצמה. אני חושבת שהודעה, כמו שגנץ הוציא, באמצע ישיבת קורונה, שבוע שעבר, שבעצם מדליפה תוך כדי... זאת שערוריה. כן, שערוריה. שנתניהו היה צריך לעמוד עליה ולהגיד, עד כאן, אנחנו איבדנו אשתונות. מתן פלג, מרב כהן, תודה רבה שהייתם איתנו היום. תודה רבה. תודה לכם שצפיתם. אנחנו נהיה כאן גם מחר, בשעה 16:00, זמן כנסת, וממשיכים עם ערוץ 20, כמובן, תישארו איתנו.